היי, מה קורה? שיעור 14 של הקורס הזה. וואו. בשיעורים האחרונים למדנו לתכנת. אני חושב שאתם כבר יכולים לקרוא לעצמכם מתכנתים. בואו נעשינו עבודה טובה. הרבה תרגילים עשיתם. שיעור הזה אנחנו עושים דווקא הפסקה כלשהי מהגיט, מהג'אבסקריפט, ואנחנו עושים את הפסקה הזאת לטובת לימוד גיט. אנחנו לומדים לעבוד עם הגיט. בואו נעשה איזשהו פאוזה, אנחנו נחזור לג'אבסקריפט. יש לנו עוד לתרגל את הקור ואת הבסיס ואת הליבה של ג'אבסקריפט, כי זה לתכנת. כמו שאמרתי גם בעבר, גם בשפות תוכנה אחרות יש לולאות, יש פונקציות, יש משתנים, פרמטרים. זה די דומה, זה הקור של לתכנת. ואתם צריכים לעשות את זה, ואתם תעשו את זה. מצוין, אנחנו נמשיך עוד כמה שיעורים. אבל בשיעור הזה אנחנו עושים הפסקה, עושים פאוזה, אתנחתא, תחנו הרבה קוד, הרבה לולאות, הרבה תרגילים. באתנחתא הזאת אנחנו לומדים לעבוד עם גיט. אז על זה יהיה השיעור הזה, ויאללה, בואו נעבוד עם גיט. טוב, אז יאללה, ככה, מה שאני חשבתי שנעשה, אנחנו הרי בתקופה שבה אנחנו מתרגלים את הג'אבסקריפט עצמו, זה היה ממש ללמוד לתכנת, כאילו אחרי הסקשן הזה אתם יודעים תכנת, אתם יודעים לתכנת. יש לנו עוד מה להרחיב קצת בג'אבסקריפט, יש לנו לתרגל הרבה כמובן, אבל פה אתם באמת נכנסים לזה, ללמוד לתכנת. ואנחנו מביאים כל מיני תרגילים שהם ככה תרגילים כמו אני לומד מתמטיקה, זה די דומה, אני עכשיו לומד מתמטיקה לתואר, איתכם אני עושה קצת הפסקה לקוד, מבחינתי זה כיף. אבל זה לעשות תרגילים ותרגילים ותרגילים, כאילו זה קצת כזה לעבוד קשה כדי לרכוש את המיומנות. חשבתי לעשות את זה בצורה קצת אחרת, כלומר תרגילים זה אחלה, אבל לעשות עוד סוג של תרגיל, שזה נעשה משהו ביחד. בגלל זה אנחנו נלמד את גיט, נעשה עצירה של הג'אבסקריפט, אתם צריכים להמשיך תרגל, יש עוד כמה שיעורים על זה, אבל אנחנו נעשה איזושהי הפסקה, כי כבר עשינו 4 שיעורים על זה, או 4 או 5 שיעורים על זה. אפשר לעשות איזה אתנחתא, נלמד איך מפעילים את הגיט, איך מפעילים גיט. ומה שחשבתי שזה נעשה ככה, אנחנו נעשה בעצם את התרגיל של משחק זיכרון. אנחנו נעשה משחק זיכרון, נעשה את זה כולם ביחד. באמצעות גיט, הגיט זה מה שיעזור לנו לעשות את זה ביחד. וכל אחד יעשה, בואו נראה איך זה יהיה. אנחנו גם נלמד, כאילו, להתקין את הגיט, נלמד איך הוא עובד, וגם, כאילו, אתם תתנסו בזה. תעשו תרגיל אחד בזה בצורה משותפת, כן? כל אחד יראה את הקוד של האחר, יראה איך דוחפים קוד חדש, ופשוט נתנסה בזה תוך כדי. ואז, כאילו, אם התרגיל, משחק זיכרון לבן אדם אחד, זה תרגיל גדול, כי אתה צריך לעשות כמה דברים, כשזה ביחד זה רק עוד תרגיל, זה יהיה אפילו תרגיל קטן, לשיעור הבא כאילו ציימו את זה. לפני שאנחנו ניגש לגיט, מה שאנחנו עושים עכשיו זה להפעיל את סוף סוף את הצלצול שיש לנו בהפסקה, אז אנחנו מפעילים את זה באמצעות שאנחנו יוצרים תגיט אודיו, ואז אנחנו נפעיל אותה פעם אחת, ויהיה ליוזר אינטראקציה, והדפדפן מכאן והלאה ירשה לנו לעשות מה שאנחנו רוצים ויתנהג אלינו יפה. אז, אוקיי, זאת התגית, עכשיו בוא נפעיל אותה. בעצם אני יכול לעשות במקום new audio, כמו פה, אני יכול לפנות לזה. נגיד, אני אקח את החלק הראשון, את החלק הראשון, את ה-let audio, עדיין יהיה לי פרמטר כזה. רק שהוא לא יהיה שווה ל-new audio, יהיה שווה ל-document. נגיד, query selector, אנחנו אוהבים אותו בגלל שזה עוזר לנו לתרגל CSS גם. זאת התגית וידאו שלי, אגב, די דומה לתגית האודיו. אתם רואים טייפ MP4, אז פה יכולתי גם לשים משהו MP3, אודיו MP3, כנראה היה עובד. בכל מקרה, אנחנו יכולים, היא התרגילית היחידה שלנו, אז אנחנו נפנה אליה בצורה כזאת, ובואו נראה את זה. אני שומר, איפה זה, לא זה, רגע, בואו נסגור את זה שלא יפריע לנו, וזה יופי. אפשר להקטין קצת. קודם כל צריכה להיות לנו כאן תגית אודיו. בוא נעיף רגע את הוידאו. בוא נעיף את כל השאר החלקי. הנה היא. בסדר? אתם רואים את זה? זה האודיו שלנו. בואו נלחץ פליי. משהו עובד. אתם שומעים את זה, נכון? יש לי שיתוף. אתם שמעתם את זה. אז התגית עובדת. עכשיו הטענה שלי זה שאם אני אגיד בג'אבסקריפט לסאונד לעבוד, הוא יעבוד. כי אני כבר לחצתי פליי. אז בואו נבדוק את זה. איך אני עושה את זה? אני חושב שדי דומה למה שהיה.
כלומר, בסוף אני אעשה אודיו פליי. בואו נראה אם זה ככה או שאני טועה ואתה רק איזשהו סינטקס שונה, אבל זה עלול לעבוד. בואו נראה. אז לא already, אוקיי, זאת בעיה אחרת. כן, עשיתי, כבר יש פרמטר בשם הזה. אז אנחנו נעשה אותו ככה חדש. audio underscore. חץ enter. עובד. יופי. הטענה שלי... אוקיי. הטענה שלי היא כזאת. אני רוצה שברור מה קרה פה, למי שלא, בגלל שעשיתי פה קצת לכלוכים. קודם כל, אני רוצה לראות את התגית באופן ויזואלי. זה שאנחנו רואים פה את האודיו הזה בצורה יפה, עם פליי וכל זה, זה כי באופן דפולטיבי, ברגע שאתה שם לדפדפן את זה, את זה, תגית אודיו, אז הוא מעצב אותה. הוא עושה אותה משהו שאפשר לשחק איתו, להשתמש בו. זה אחד. שתיים, אני לוחץ פעם אחת, ומכאן אני יכול למצוא JavaScript. הנה, נעשה את זה אפילו כמו די דומה לקוד שלנו, שעושה set interval או set timeout. בואו נעשה את זה, נכתוב פשוט set timeout, ונראה שזה יעבוד. set timeout זה משהו כזה, כאילו סקריפט שעושה משהו כמעט בלי שמישהו נגע בו. פה אתם זוכרים שאנחנו מקבלים פונקציה, ואתם זוכרים שהפרמטר השני של ה-set timeout זה הזמן. ניתן לו 1000 מיליסקנד כפול 4 שניות. ופה אנחנו נשים את הקוד הזה, play, בהנחה שיש לנו את ה... הנה, אוקיי, זה מה שרציתי. בסדר, אחרי 4 שניות, זה יפעל. אני רפרש כדי שנהיה נקיים. יש לנו פה בעיית CSS, אני לא יכול להגיע אליו, בגלל זה אני מוחק את זה. עשיתי פיקס, אז אני לא יכול... הנה, הוא פה בפיקס. הנה, עכשיו אני יכול להגיע אליו. הבנתם מה קרה? זה היה בפיקס. זה מה שככה הצבתי את זה בהתחלה, כי לא היה צורך ביותר מדף אחד. אני לא יכול לגלול למטה. אני מעיף את הפיקס, סתם כדי להגיע לתגית החדשה שהוספתי, יופי. עכשיו, בואו נעשה ככה, אני סיום ראשון, אני לחץ Enter, ואולי זה לא יעבוד. למרות שיכול להיות שעצם העובדה ששמתי תגית כבר, זה, כבר יגרום לזה לעבוד. כי לפני כן, כמו שאתם זוכרים, היינו על ככה, על New Audio. כן, על ככה, על New Audio. עכשיו שמנו תגית, בואו נראה, לוחץ Enter. צופרים 4 שניות. 3. 2. זה כבר עובד. אז עצם העובדה ששמנו תגית כבר... תעצור, לא עוצר. אני לא יכול לעצור אותו כי לא אני הדלקתי אותו, מעניין. לחצתי השב ולא... לא יכלתי, זה לא עבד. כי הג'אבסקריפט הפעיל אותו כנראה. בקיצור, אנחנו רואים פה שעצם העובדה שיש לי כאן תגית, זה גרם לדפדפן להגיד זה סבבה. או בגלל שלפני כן לחצתי, אני לא יודע מה הסיבה, אבל חום כרגע סבבה איתנו. אז אני אומר שבעצם אם אנחנו עכשיו נחכה לתשע, אז זה יעבוד. בואו רק נשנה את הקוד, ניקח את זה. כבר עשינו את זה כאן, הנה, האודיו הוא כבר לא new audio, שזה בעצם אותה פעולה מבחינת הדפדפן שהוא מייצר, הוא לא מייצר תגית, אבל תגית זה מקביל לאלמנט, אתם זוכרים? JavaScript תמיד יש לו אלמנט שמקביל לתגית, אז זה השורה הזאת, והשורה הזאת תכף עושות את אותו דבר, אחד באמצעות JavaScript ככה טהור, ואחד באמצעות שהוא ניגש לתגית שכבר נמצאת בדום. טוב, זהו, לדעתי אנחנו לא צריכים לעשות כלום, אני שומר. הרי זה ברגע זה מגיע השעה 9, אתם זוכרים, זה אוטומטי. ברגע שהוא יגיע, תגיע השעה 9, הוא יצפצף. מרפרש, ומשאירים את זה ככה. בא לי להעיף את הפוזישן הזה. יאללה, ממשיכים. עכשיו, מה עוד רצינו? רצינו לדבר על הגיט. ובאמת אנחנו כנראה נצטרך את כל השיעור בשביל זה. אז ככה, גיט. מה זה גיט, קודם כל? מה זה גיט? גיט זה תוכנה, פשוט תוכנה. יש תוכנה שעורכת וידאו, יש תוכנה שמשמיעה וידאו, אודיו, יש תוכנה שעוקבת אחרי שינויים בטקסט. הטקסט הזה הוא הקוד שלנו. יודעת שזה קוד, כן? זה לא סתם טקסט, זה טקסט שמנוי לפי כללים של קוד, בקיצור זה קוד. אז זו תוכנה שיודעת לעקוב אחרי קוד, זה מה שהיא עושה. עכשיו, את התוכנה הזאת צריך להתקין במחשב שלכם. זה השכרה תוכנה. אין לה פאנל ויזואלי, יש לה כל מיני פאנלים ויזואליים שעשו לה, אבל התוכנה בקור שלה אין לה פאנל ויזואלי, עושה עבודה מאחורי הקלעים, אבל היא תוכנה, היא עדיין תוכנה, ובואו נעשה את זה, ואתם תעשו את זה גם, בבית שלכם אתם צריכים להתקין על המחשב שלכם את גיט, כדי לעבוד איתו. הדבר הראשון שאני אעשה לפני שאני מתקין את הגיט, זה יהיה למחוק אותו, כי יש לי אותו כבר. אני רוצה להראות לכם איך מתקינים אותו מאפס. אז אני פותח... רגע, אני קודם כל למחק אותו, אבל...
ביי, שאתם לא רואים את המסך הזה. רגע, אחד, נראה לכם מעביר את זה לצד שלכם. טוב, קודם כל, כאן זה כאילו כל התוכנות שיש לי, אז אני יכול לחפש כאן גיט. לוחץ Enter, אתם רואים? גיט. זה ממש תוכנה. לי על המחשב כרגע יש את גרסה 2.26.2 של גיט. אשכרה תוכנה, עושה Uninstall. אומר, אתה בטוח שאתה רוצה לא להתקין את זה? אתה רוצה למחוק? כן, אני בטוח. מחקתי את ההתקנה. רגע, הנה. נמחקה ההתקנה. אין לי גיט עכשיו. יופי. בואו נלמד עוד משהו קטן בענייני מחשבים. אני נכנס ל... איך עושים חיפוש? רוצה להראות לכם את זה. Find, אני חושב. פשוט בגלל שאתם לא רואים את המסך ה... טוב, ניגע סטן ותיקייה. אני רוצה CMD. טוב, זה לא עוזר. אני לא מראה לכם את המסך. אני אשנה רגע את הזה. את המסך השני. אתם צריכים לראות את זה. אשנה למסך השני. Share. יופי, רואים את המסך השני. אתם רואים כאן? נכון, פה אני כותב CMD. רואים את זה? חשוב. בסדר? זה הכל. כדי לפתוח command line. CMD. זה הכל. יאללה, חוזרים למסך הראשון שלנו. רק רגע. איפה המסך השני? סקרין 2. שר. יופי. למה הוא תמיד קופץ לי ומעצבן? את זה אפשר להעיף. את זה אפשר להעיף. CMD. למה הוא כזה ענק? מישהו... צבים עם זה. כל הזמן נהיה גדול. לא חשוב. CMD. כתבתי CMD, זה קפץ לי הדבר הזה. עכשיו, מה זה CMD? זה נותן לי אפשרות, זה בכל מחשב יש את זה, גם בלינוקס, גם במקינטוש, כן, ככה עובדים במחשבים. זה אפשרות לכתוב פקודה. למשל, יש לנו את הפקודה פינג, זה אומר, תשלח אות דרך האינטרנט לאן, לכתובת ID של איזשהו שרת. אז אני אגיד, שים את הכתובת הזאת, שאני יודע שהיא של גוגל, אני לוחץ Enter, אז הוא שולח לי, איזה מעצבן אותי, מישהו יודע איך אני גורם לזה? לא להיות על כל המסך, הנה, הצלחתי, אבל זה עדיין, זה על חצי, יותר טוב. טוב, אז אתם רואים, הוא שלח 4 פעמים אות לכתובת הזאת, וענה לי, אבל פשוט הרצתי פה פקודה, אז הנה, זאת הפקודה הראשונה שראיתם, מי שראה פקודות כבר ראה, אבל מי שלא, הנה, זאת הפקודה הראשונה שאתה מגיש ב-command line, CMD, בחיפוש, Enter, ויש לך command line, והנה, הרצתי פה פקודה, זאת פקודה שאני מכיר, עוד... עוד command line, אתם רואים פה טרמינל בוובסטורם, זה command line, אותו דבר, אחד לאחד כמו ה-CMD שעשיתי. הנה, אני אכתוב פה את הפינג. פינג, 8.88, אז אותו דבר, זה command line גם. בסדר, זה command line שהוובסטורם נותן לכם, כי בשביל הנוחות, ואפשר לפתוח פה עוד command line, כל אחד עושה משהו אחר. יפה, עכשיו ב-command line אני אכתוב git, אחד center. אין לי גיט, רואים? כי מחקתי אותו הרגע. אבל אני צריך להיות במצב שאני מקיש גיט והוא מכיר אותו. גיט זאת פקודה, כמו פינג שעשיתי, שעושה משהו. גיט זה אומר אני פונה אל התוכנה הזאת, ואני רוצה שהיא תעבוד. אני רוצה להראות לכם עוד משהו, אנחנו עושים פה, כאילו, טיפה מדברים על command line'ים ועל פקודות. אני רוצה להראות לכם איך אני מריץ, בואו ניצור פה לצורך העניין, ממש לצורך העניין. אני יוצר איזשהו קובץ JavaScript, אני קורא לו... אינדקס מצידי, הקובץ הזה אפילו יעשה קונסולוג, זה כל מה שהקובץ הזה עושה, של 1, 2, 3, 4, ואני רוצה להגיד לכם משהו, עכשיו שימו לב, רגע יש פה משהו, אני אראה לכם, אתם רואים יש לי משהו ברקע, בואו נשחק עם זה קצת, לא, צריך את הפילטרים, בואו נראה מה אני אעשה. זה די פתר את הבעיה. זה יצר בעיה כמובן אחרת, אבל... מספיק טוב לי כרגע. מספיק טוב לי כרגע. טוב, נמשיך. אז ככה, דיברנו על command line'ים.
זה לא, זה קצת יערוס את זה. לא נורא. טוב, דיברנו על קומד ליינים. אז רציתי להראות לכם ככה. אנחנו עד עכשיו איך הרצנו קבצי ג'אבהסקריפט? אמרנו על דפדפן, תריץ אותם. אבל למעשה צריך להבין משהו ברמת מערכת ההפעלה. אני יכול להריץ כל, להגיד לכל תוכנה, להריץ כל קובץ או לעשות פעולה שהוגדרה. למשל, Node.js, מכירים את Node.js? אז הנה, כתבתי Node. עכשיו, על המחשב שלי כבר מותקן Node. בדיוק כמו שמותקן על המחשב שלי. גיט היה מותקן, ככה נוד מותקן. הלכתי איזשהו אתר, עשיתי דאונלוד והתקנתי את זה. כן, כמו שאתם מתקינים, לא יודע, איזשהו, כל תוכנה שאתם מתקינים על המחשב שלכם. בסדר? אז בגלל שהתקנתי את נוד, היא מוכרת לי במחשב, עכשיו אני כותב נוד. נגיד אני יכול לפנות לאבסולוט פאס של זה, סבבה. ואני אדביק אותו כאן. טוב, זה רגע. רגע. הנה, הדבקתי אותו, ואז אני כותב נוד, ואני רוצה שתבינו כאן את העניין. אז רואים פה את הדבר הזה? בואו נחזור לקומנד ליין שלנו הרגיל. זה אותו דבר לחלוטין, בסדר? אין הבדל. הנה הקומנד ליין שלנו. אותו דבר, אותו דבר, כן? אני מדביק את זה כאן. אז כתוב כאן נוד, c.time, user.time, עד לקובץ שלי. זה אומר, התוכנה נוד, נוד זה תוכנה בסופו של דבר. כן? כל דבר זה תוכנה ששבת על מערכת ההפעלה, על המחשב. תריצי את הקובץ הזה. לוחץ Enter. אתם רואים שכתוב לי 1.3.4, כי זה מה שהקובץ הזה עושה, הוא מדפיס 1.3.4, קונסולוג. הרגע הרצתי קוד JavaScript, לא באמצעות הדפדפן. הרצתי אותו בצורה אחרת. אם אתם מבינים, זה בעצם הצורה שבה JavaScript רץ על השרת. כן? בסוף הדבר זה שפת תוכנה, יכולה לראות בכל מיני מקומות. עד עכשיו אמנם הרצנו אותה רק על הדפדפן, אבל זאת לא האופציה היחידה. זאת רק אופציה. אז מה שרציתי להראות כאן זה שדרך הקומנד ליין אנחנו מריצים תוכנות. כי חלק מהפקודות של הגיט אנחנו נריץ ככה. חלק אחר נעזר בוובסטורם שעוזר לנו ועשה בשבילנו גם ככה, עשה לנו כפתורים בשביל זה. אבל כל כפתור מבטא גם פקודה. יופי, אז חוץ מגיט למדנו היום קצת על קומנד ליינים, על פקודות ועל איך מערכות הפעלה עובדות. מתרגלים לזה, זה כמה פקודות, מתחילים להקיש אותם, כאילו זה כיף. כאילו אתה מכיר אותם, זה עובד, זה נחמד. טוב, עכשיו נתקדם לגיט. אני הולך לאינטרנט, וזה מה שאתם תעשו אחרי השיעור. אתם תכתבו, ואני לא אתן לכם אפילו לינק, חבר'ה, תתחילו, יאללה, אתם יכולים לעשות את הדברים האלה. אני כותב git install. Windows, כי אני במקרה על Windows, אם מישהו, יש לו משהו שהוא לא Windows, זה יותר כיף לו. Download package, git downloads, install in git, בואו git for Windows, בואו נראה לאן אנחנו מגיעים. אז getting started, זה התקנה על אובונטו, יש לי פה דאונלוד, אתם רואים 2.26.2, אם אתם זוכרים, זה מה שהיה לי גם על המחשב, כי התקנתי לא מזמן, אני עושה פשוט דאונלוד, הנה ירד לי כאן, רואים פה למטנה, תחכה 40 שניות, ואז אני אתקין אותה. אני בינתיים... ג'ו, אני לא חושב שזה האתר הרשמי. אתה צודק מה שאתה אומר, אבל אני חושב שזה סבבה. לא יודע כמה זה מסוכן, אבל בכל אופן. א', אני אוהב סיכונים, לא, אבל אני לא חושב, זה מופיע במקום רביעי בגוגל, אם זה היה מסוכן, זה לא היה פה. הוא מזמן לא היה פה, לפני שנתיים הוא לא היה פה. לא נראה לי שזה ככה, אבל אני גם ככה, אני לוקח סיכונים. אתה צודק, אפשר ללכת לאתר הרשמי. בוא נמצא את האתר הרשמי, יכול להיות שזה האתר הרשמי. How to install, דרך אגב, סתם, אתם זוכרים, כל דבר יש לכם אותו בגוגל, בצורה הכי ברורה, בכל הנושאים של תכנות וגם בעוד נושאים. וואי, זה מציק לי הקטע הזה של המצלמה. אני אגיד לכם, לגבי המצלמה, כשיהיה לי סקרין, גרין סקרין ולא אדום סקרין, יש לי גם מסך אדום מאחורה, אז אני מקווה זה יעבוד יותר טוב. אתם רואים, למשל, זה האוטו אינסטל, יש לכם גם ביוטיוב, כמובן. כן, אנשים, בכל הנושא של קוד, של תוכנה, של לא יודע, של העולם הזה, גם של דברים אחרים, אבל גם של זה, יש לכם הכל, פשוט אנשים כתבו מדריכים שעוזרים לכם לעשות הכל. אז הנה, זה האתר הרשמי, הנה, הוא ממליץ ללכת לכאן. אני Windows, לחצתי. הוא כבר הוריד לי, לא חיכה לי. מה שאני צריך זה כנראה את זה. קובי שלח קישור כלשהו בצ'אט של הזום. כן, אחלה, מצוין.
טוב, אז הורדתי אותו כאן. אני מתקין. כמו כל תוכנה. הוא שואל אותי אם אני מאשר. כן, אני מאשר. בואו נחכה רגע שתוכנת התקלה תעלה. הנה היא. אוקיי. אז מה אנחנו רואים כאן? סבבה. Next. Next. Already exist. כי כבר הייתה לי. Anyway, אני אגיד לו כן. זה, לכם זה לא יהיה already exist, כי אין לכם תיקייה בשם גיט בפורגום פיילס. ממשיכים. אני חושב שהדיסק, הדיפולט פה הם בסדר. סבבה. גיט, סבבה. Don't create start menu, בסדר. זה לא חשוב. Recommended, use git from batch only. סבבה, אפשר לשאר ל-recommended. Open SSL, אתם לא תעבדו בשלב הזה עם Open SSL, לאט לאט. רגע, אפשר להמשיך. אפשר, תמשיכו עם, עם הדיפולטים, אני לא רואה שיש פה משהו שיתקע אתכם. זה בסדר. בסדר. איך שראינו עד עכשיו, הקשתי את כל הדיפולטים. כן, מקווה שלא יהיה, שלכם ההתקנה תהיה פשוטה. יש רק דבר אחד מורכב בתוך זה, תכף אנחנו נגיע. זה משהו כללי שזה, כשמתקינים תוכנות בווינדוס, גם כשאנחנו נתקין את נוד, זה יהיה לנו, גם כשאנחנו מתקינים את גיט, יש רק דבר אחד מורכב, אנחנו נדבר עליו. אנחנו נפרק את המוקש הזה, וזה לא יפריע לכם. רק דבר אחד מורכב יש פה, ואנחנו נעשה אותו. אנשים מסתבכים איתו לפעמים, זה מעצבן, מתחילים, אבל אנחנו נפתור אותו ולא יישאר שום דבר מורכב. לא צריך שום דבר, יופי, סיימנו. יש לי גיט. עכשיו, אנחנו נחזור ל-CMD. בואו נראה אם יש לי גיט כרגע. כרגע לא יהיה לי, כי צריך לסגור את ה-CMD ולפתוח אותו. אני לוחץ Enter. Git not recognized. אני סוגר את ה-CMD, בסדר? תזכרו את זה, כל מה שהתקנתי תוכנה חדשה, צריך לסגור את ה-CMD ולפתוח אותו שוב דבר. אני מקיש, אתם לא רואים את זה, אבל אני לחצתי Start Menu, C, CMD, זה Command Line, לחץ Enter, הנה קפץ לי ה-Command Line. בואו נכתוב עכשיו Git, מוכר. אז אני אכתוב נגיד Git, נקודה, פסיק V, אני חושב, זה נותן לי את הגרסה שלו, או V קטנה. אפשר לקרוא, יש לכם פה כל מיני, אתם רואים פקודות, קלון, אינית, סבבה, איפה הגרסה שלו? הנה, וריז'ן, אין לו קיצור לזה אבל? אתם רואים את המילה הזאת. בדרך כלל יש קיצור V, נקודה V, טוב, הנה עוד פקודה שתכירו, קליר, קליר. רגע, למה זה לא עבד? אולי זה רק בזה? אוקיי, זה רק ב, כנראה זה רק בלינוקס. טוב, סליחה, כן, בלינוקס. טוב, מה רציתי? רציתי לעשות נגיד גיט. אתם רואים, זה אומר, תריץ התוכנה ותעשה את הפעולה הזאת. אז הוא מריץ את ה, זה התוצאה, הוא הביא לי את הגרסה שלי. אני יכול לכתוב גיט, בטח עושה את זה ככה, help. כמעט בכל תוכנה יש את זה. דש דש, כאילו, מקף מקף, help, אז הנה. הוא מביא לי פה, אוקיי, אני לא בטוח, הנה כן, help, אתם רואים? אז כן, אז הוא הביא לי פה כל מיני פקודות. וזה באמת פקודות שאנחנו נשתמש בהן. פקודה קלון, פקודה שאנחנו נכיר, init, add. מאוד מעניין, בשלב ראשון, commit, אז יש לנו add, init, commit, אנחנו נעשה, תכף נראה את זה. אייל כותב בצ'אט, נו, שאם כותבים CLS זה מנקה. יכול להיות שבווינדוס זה CLS. בווינדוס. כן, יכול להיות. טוב, בסדר, אז קצת ראינו על קומנד ליין, עכשיו בואו נחזור לגיט. אז ככה, מה אני בעצם רוצה לעשות? אני רוצה, קודם כל, אתם תתקינו את הגיט, והנה דבר אחד, הדבר המורכב שאמרתי, אתם צריכים ללכת, אני אראה לכם את זה. אני אצור את הבעיה כדי שתראו אותה, ואז אחרי זה נפתור אותה. רגע.
אוקיי. גיט CMD. נתאר עצמי שזה זה. עכשיו אין לי את זה. נו. יופי. אם עכשיו אני אקיש גיט וריז'ן. אוקיי, אולי אני אסגור את הקומנד ליין, לפתח אותו עוד פעם. אם לא, אני אסביר לכם את הבעיה בעל פה. אסביר לכם את העניין. אם אני לא צריך לשחזר אותה עכשיו. אני לא אתחיל להתעמק מלבחי המחשב שלי. אוקיי, נגיד גיט. אוקיי, בדיוק, יופי, יצרתי את הבעיה, זה מה שרציתי לראות. אתם רואים, גיט is not recognized as an... בסדר? אין פקודה כזאת, לא מזוהה. זה אומר, הקשתי תוכנה, הרי מה אמרנו? כותב נוד, נכון? ואז איזושהי פקודה, או סתם נוד, אז נגיד, בוא, אני יכול לעשות גם V. או עם V קטנה, אני תמיד לא זוכר. הנה, אתם רואים? נוד, גרסה, זה הגרסה של נוד שיש לי על המחשב. אבל אם אני כותב תוכנה שלא קיימת, כמו זאת, אני אגיד לי, is not recognized, אני לא מכיר תוכנה כזאת. אין לי תוכנה כזאת. בסדר? אז הרבה פעמים, כשאתם תגיד, הרבה תוכנות שתתקינו, יהיה לכם את זה בהתחלה, וזה המוקש היחיד שאמרתי שיש, ואנחנו נתגבר עליו, ואתם לא תתקעו איתו, כאילו זה לפעמים מרתיע, מתחילים. בסדר, זה דבר אחד שצריך לטפל בו, וזהו, והכל עובד. אז זה גם תקף לגבי כשאתם תתקינו את Node.js, זה יקרה לכם. אתם תכתבו Node, והוא יכתוב לכם Not Recognized. אז גם תקף לגבי Git, זה יכול לקרות לכם. לפעמים יש, זה קורה אוטומטית ומסתדר אוטומטית, יש שם מישהו ש... תכף מסביר מה צריך לעשות. לפעמים צריך לעשות זה ידנית. אוקיי, אז מה צריך לעשות ידנית? מה הדבר? ובכן, כדי שהמילה נוד או גיט תהיה מוכרת למערכת הפעלה ככה, מהקומנד ליין, אנחנו צריכים להגיד לו, לתת לו רשימה, יש רשימה של תוכנות. אנחנו אומרים לו, כשאני כותב גיט, הנה התוכנה. כשאני כותב נוד, הנה התוכנה. אז המקום הזה זה זה. איך מגיעים לכאן? מאוד מאוד פשוט. אתם הולכים שוב, אנחנו מדברים פה כרגע על Windows, מי שיש לו משהו אחר, אז זה עובד אחרת. אבל אני משער שיש לכם Windows, מי שיש לו משהו אחר והוא צריך להתקין, במק אין את הבעיה הזאת. במק אין את הבעיה הזאת, אני חושב. טוב, אז מה רציתי? אם אני אקיש... איך אני מגיע לזה? זה נקרא environment, המשתנה סביבה של Windows. אתם פותחים שוב את החיפוש ב-Windows וכותבים env, למשון environment, ו-Windows ייתן לכם בחיפוש שם את הראשון, והוא יפתח לכם את ה... זה מה שאני עושה ברגע זה, והוא יפתח לנו את החלון שאתם תראו אותו הרגע, אז הנה אני כותב env, env. אפשר להגיד את זה דרך הקונטרול פאנל וכו', כן? אבל זה אותו, זה אותו, זה אותו אחד. אם אתם רוצים, תחפשו system properties, כאילו בקונטרול פאנל, אותו דבר. הגענו לחלון הזה, environment טוב, משתנים. לחצנו, יש לנו כאן את הפאת, אנחנו צריכים להוסיף אותו לכאן. אתם רואים שיש לי כאן את המילה Node.js? רק בגלל שיש לי כאן את השורה הזאת, כשאני כותב נוד בקומנד ליין, הוא יודע למה אני מתכוון. אז אני מוסיף כאן את זה. זה רק להוסיף את הגישה לקובץ ההפעלה של התוכנה. כאן, אוקיי, וזה המקום המסובך, בסדר? כי אתם צריכים כאילו לדעת איפה הגיט מותקן. אבל אני אגיד לכם איך אתם תפתרו את זה. אם קופץ לכם הבעיה הזאת, ושוב, זה המוקש היחיד שיש ואתם תפתרו אותו. זהו, חוץ מזה אין מוקשים. אם אתם לא יודעים איפה התקנתי את הגיט, אז קודם כל, אתם זוכרים כשהתקנתי, אז אתם זוכרים שהיה לי את התקיעה, ואמרתי לכם שכן, program file/git, אז זה כבר עוזר לכם. אתם צריכים את ה-CMD, זה command line interface, זה ה... כדי שהוא ידע להפעיל את זה כאן. אני רואה שכשאני התקנתי את הגיט, זה מה שהוספתי כאן. אם אתם לא מצליחים, אתם לא מוצאים את זה, תכתבו, לכו לגוגל, תכתבו, I have Windows, I just install git and I don't find... או תעתיקו את ה... טוב, אני עושה כאן, אוקיי? פשוט צריך למצוא את זה על המחשב. יהיה כתוב לכם ככה? אז תעתיקו את השורה הזאת, תעתיקו אותה, תחפשו אותה בגוגל. מיליארד אנשים חיפשו את זה לפניכם בגוגל, בסדר? זה מיליארד אנשים שיש להם את הבעיה הזאת. התשובה היא להוסיף למערכת ההפעלה את הקובץ שמפעיל את הגיט. אני עשיתי את זה הרגע, ועדיין זה לא עובד, כי אתם זוכרים, עוד דבר, לזכור לסגור את הקומנד ליין ולפתוח אותו. הנה, הוא עוד לא מוכר עכשיו, אבל אני כן הוספתי את זה לאנביירמנט שלי. אז אני סוגר את הקומנד ליין, עושה, הולך ל-Windows, כן, כותב CMD, פותח קומנד ליין חדש,
טרי, רענן וצעיר, וגם מעודכן, מכיר את זה. הפעם אני אכתוב גיט, אז זהו, יש לי גיט. בסדר? זה היה העניין של ה-environment. אם יש לכם בעיות עם זה, דברו איתי, תחפשו בגוגל. זה קצת מעצבן, כי צריך למצוא את קובץ ההפעלה של התוכנה, ומי שלא יודע בדיוק איך הדברים עובדים, הוא לא מבין בדיוק מה הוא צריך להעתיק ואיפה, ואיפה בכלל ה-environment הזה, והוא לא מוצא אותו. תכתבו env, אתם תמצאו אותו. בסדר, זה המוקש היחיד, וזהו. ואז תגיעו למצב שככה זה עובד, שיש לכם גיט, שכותבים גיט, ויש לכם, הנה, הוא לא כותב לכם is not recognized, הוא מביא לכם את הגיט. זהו, סיימנו, התקנו גיט, זהו, יש לי גיט על המחשב. עכשיו בואו נתחיל לעבוד איתו. זה השלב השני. אני סוגר את הקומנד ליין הזה, רק כדי שתראו שזה קומנד ליין. אני יכול לפתוח כמה קומנד ליינים שאני רוצה. הנה עוד אחד. בסדר, יש לי על המחשב מלא קומנד ליין. לפעמים אתם רואים שורות רצות כאלה, זה קומנד ליין, הוא עושה כל מיני דברים. אתם גם תעשו את זה לאט לאט. כמו שיש לי, הנה תראו קומנד ליין שעושה משהו. אני אראה לכם את זה תכף, בואו נראה לכם את זה כבר פה, בקומנד ליין הזה. אני אגיד לכם מה הקומנד ליין הזה הולך לעשות. אני אעשה for, let, index. לא, נעשה set interval הכי פשוט. ואז אתם תראו כאילו משהו שקורה בקומנד ליין כל הזמן כזה, קומנד רץ, קומנד ליין רץ כזה של מתכנתים של אקרים כאלה. נגיד כל שנייה, ואז נעשה שם תקמון צולוק, סתם של הקטע. או נעשה שם שתפיס את התאריך, אז נעשה date, אתם רואים, אוקיי, date נקודה now, now זה, לא, date נקודה now, זה המיליסקנדים של עכשיו, ואז אם אני אריץ את זה פה, אתם זוכרים, node, הנה השורה הזאת, כן? אני מריץ את הקובץ הזה, אז אתם רואים, יש לי פה קומנד ליין רץ, אתם רואים איזה מגניב? אני אקר, יש לי כל מיני קומנד ליין עם כל מיני דברים שרצים. יופי, אז בסדר, אז זה היה טרמינל, זה היה גיט, זה היה התקנה של גיט, הגענו למצב שהגיט מוכר. עכשיו, בואו נתחיל מהאינטרפייס. ברגע, אז ברעיון, גיט, זה עוקב אחרי הקוד שלי. יש מספר פעולות בסיסיות שאנחנו נתחיל לעבוד איתן. בואו בשביל זה ניצור, אתם יודעים מה, בואו ניקח את הבריק טיימר, ונעלה אותו, ניצור לו, לא, בואו נעשה פשוט פרויקט חדש, שיקרא המשחק זיכרון, memory game, ואותו באמת נפתח לו גיט, ונעשה את כל זה. פה אני יכול לעשות קונטרול C, לחצתי קונטרול C כאן, כדי לעצור את הקומנד ליין, כי פקודה שרצת, אתה רוצה לעצור אותה, זה קונטרול C, בסדר? זה נעצר, הדף הזה יפסיק לרוץ, אתם רואים? חזרנו ל... שורת פקודה. טוב, בואו נעשה ככה, נפתח חשבון בגיט האב. מה שלא אתם תראו אותה עכשיו, כן? זה יהיה, כל אחד יכול להיכנס. זה לא יהיה משהו, כן? אל תשימו שם שום דבר, כן? וההנחה היא שזה, זה לא משהו, כן? אל תשימו שם משהו שחשוב לכם. לא גיט לאב, בואו נעבוד עם גיט האב. פשוט אני רוצה לעשות איתכם הכל מאפס, כאילו אני פותח. בסדר, סבבה. אני פותח חשבון, גם אין לי פה חשבון, כי אני על הדפדפן של הקורס. אומר לי, היי, שלום, GitHub. בסדר, אתם רואים פה? GitHub, פשוט מאוד. זה אתר סופר פופולרי בשביל גיט. הוא רוצה ממני יוזרניים, אימייל ופסוורד. את האימייל, אני אתן לו את האימייל של הקורס הזה. יש לנו כאן איזה אימייל שפתחתי. אני לא רואה אותו כרגע. הנה, אוקיי, ג'ימייל. רגע. מה הוא רצה? אפשר לסגור את זה. אפשר לסגור. אימייל ופסוורד, אבל אני צריך לעשות סיין אפ הייתי צריך לעשות, אבל רק פעם אחת הוא רוצה פסוורד. בסדר? שיהיה בריא. סבבה, אני רק רוצה לראות איך קוראים לי פה. הנה, זה האימייל הזה. אז אני פותח חשבון, נו, למה הוא לא נותן לי להקליד? הוא לא נותן לי לעשות קונטרול, כי לא העתקתי. יש כאלה שהם לא נותנים לך לעשות פאסט כדי שלא תקליד, שלא תעשה להדבק לסיסמה ואז לא תדע אותה. יוזר ניים הזה כנראה לא תקין, אולי נגיד זה תקין, וואלה, מגניב, יש לנו אחלה יוזר ניים. פסוורד, זה יהיה גם הפסוורד, זה עצמו. בסדר, אין פה סודות, זה לא משהו... כל אחד יוכל לפרוץ לחשבון הזה. Sign up for GitHub.
Create your account. מגניב, אנחנו מתרגשים מאוד. חשבון נגיד שלנו בגיטאב. Save, למה לא? Sync לא, אין לי מכשיר סלולר שמחובר לכאן. Verify your account. כן, אז... אני צריך לפתור פאזל. נו, יופי, עוד. מגניב, אני לא רובוט. הלאה. וואי, זה איתי, נו. אימייל פרפרנסס... יאללה, רצינו לפתח זהו, נראה לי פתחנו חשבון גיט. יופי, עכשיו אנחנו רוצים... אוקיי, סטודנט, נגיד שאני סטודנט. זה עדיין לא זה, לא ידעתי שזה כזה מסובך אצלם. חבר'ה, בואו רק רציתי לפתוח חשבון. הצלחנו? Verify your email, סבבה. אתם גם תעשו את זה, כן? תפתחו חשבון. אתם צריכים, גיט, אתה לא יכול לעבוד בלי, כאילו, שרת שישמור לך את ה... את ה... רגע, בוא נלך רגע, אתה צריך שרת, כאילו ענן, שישמור לך את הקוד, יעקב אחרי, כן, זה כל הקטע הזה שכמה אנשים עובדים על הקוד, והקוד נשמר באוויר איפשהו, אתם צריכים לעבוד או עם גיטאב, או עם גיטלאב, או אם יש עוד, יש ביטבקט, יש כל מיני, אבל צריכים לבחור אחד מהם. אני אוהב את גיטלאב, כל השאר גם מצוינים. האם אנחנו מחוברים? נראה לי שפשוט כן, נראה לי שפשוט זהו, אנחנו בפנים, יופי. אז מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לפתוח... פרויקט חדש, אוקיי? הדבר הראשון כשאנחנו עושים פרויקט בגיט, אנחנו פותחים פרויקט חדש. אני לא רגיל פה לממשק שלהם, כי אני עובד עם גיטלאב, אבל בואו נעשה ביחד. Create repository יכול להיות, מה זה יש לנו פה בפלוס? New repository, new project. אוקיי, איך אנחנו קוראים לו? Memory game. Memory, ככה כתבתי? אני חושב שכן. כותבים נכון? כתבתי נכון כאילו? אני חושב שכן. Memory, זיכרון, יופי. אז הנה אנחנו, memory game. Description אנחנו נוותר היום. אפילו נעשה את זה, לא, נעשה את זה private, כדי ש... למרות שהסיסמה פה ברורה לכולם. לא חשוב, נעשה את זה public. Create project. יופי, אנחנו בתוך הפרויקט שלנו. זהו, יצרנו פרויקט. עכשיו, אוי, אני לא אוהב, אבל הם לא נותנים לך פה... אני לא מכיר את הממשק, רגע. בגיט לה בעיה יותר קל, כי פשוט אני מכיר את הממשק. אני רוצה לקחת איפה ה... אוף. בוא נעשה את זה בגיט לה, כי אני מסתבך פה עם יותר מדי דברים קטנים. בסדר? אני לא רוצה תוך כדי שיעור לחפש. זה רק למצוא כל מיני... זה אותו דבר לחלוטין. פשוט כל אחד עשה ממשק אחר. אני לא מכיר את הממשק שלהם ואת ה... ואת ה... סתם, לא רוצה להתחיל לחפש שם עכשיו. אנחנו נעשה את זה בגיטלאב, בסדר? אותו דבר לחלוטין. גם פה, טוב, פה זה ילך יותר מהר, כי אני מכיר. אז אני עושה new project. זה מקביל לחלוטין, גם גיטלאב וגם גיטהאב וגם ביטבקט וכל מי שעובד, הם עובדים עם גיט. גיט זה תוכנה. כולם עובדים עם אותה תוכנה. הם רק עשו ממשק ומערכת ושרתים, וכן, שמממשים את אותה תוכנה. בסדר? אז כל אחד הממשק שלו נראה אחרת, אבל זה אותו דבר. אז גם פה כתבנו memory game. את זה אני כאן אעשה פרייבט, זה יהיה רק שלנו, אף אחד לא יודע את הסיסמה בגלל שלא פתחתי את זה לפני כן, לא עכשיו, הנה יופי, מה שרציתי לראות ככה, כשאתם פותחים פרויקט הוא אפילו נותן לכם את זה, זה פקודות, אלו הן פקודות, פקודות, פקודות גיט, אתם רואים? גיט קלון, דיברנו על זה, גיט אד, גיט קומיט, עכשיו הדבר הראשון שאתם עושים, push to an existing folder, אז תזכרו לאט לאט אתם תכירו את הפקודות, אבל בשלב ראשון הוא נותן לכם את הפקודות האלה, אז ככה אתם מתחילים. אז CD זה גם פקודת command line. Existing folder, אני אעשה חזרה, הכל יהיה ברור. אז מה זה existing folder? זה אומר הפרויקט החדש שלי על המחשב שלי, מה אני מתכוון? חזרנו לשולחן הבית. אני הולך לפרויקטס, נגיד אצלי זה נמצא בדסקטופ, יש לי פרויקטס, אני פותח פרויקט חדש, שקוראים לו memory game, נכון? memory
גיים. ממורי גיים, יופי. ככה עם Y או עם זה? עם Y? כן, נראה לי שכן. אני אפתח את הפרויקט הזה מכאן. פייל. אני אעשה חזרה על הכל, אתם תבינו. זה לא מסובך, זה רק אולי כמה פרטים. פייל אופן, הולך לפרויקט שלי, הוא לא זוכר, הוא לא רואה אותו כאן, אני לוחץ כאן, תתרענן על עצמך, כי הרגע יצאתי אותו, וזה memory game, אוקיי? פתחתי אותו כאן. יש לי, אני כרגע עם פרויקט חדש, ורק. אתם רואים? הנה ה-command line, הוא... אוקיי, פקודה הראשונה, CD. זוכרים שדיברנו על ככה? לינקים רלטיביים, נגיד ככה, ככה, זוכרים? Images, יפה. אז זה אותו סינטקס גם פה, הנקודותיים. למשל, אם אני אעשה CD נקודותיים, אז אנחנו נגיע לכאן, ואני אסביר, אנחנו נגיע לכאן, למה שמודגש כרגע. מגדיל קצת. הנה, אוקיי. אנחנו נגיע לכאן, למה CD זה נקודותיים נגיע לשם? כי כמו שאתם זוכרים, נקודותיים זה ללכת אחד אחורה. CD זה לך, כן? CD זה לנווט בתוך המחשב. אני לוחץ Enter, אז אתם רואים, אני עכשיו נמצא פה, כי עשיתי CD נקודותיים. אני אעשה CD memory game. אז נכנסנו חזרה, בסדר? אז כשכותבים לנו כאן, לא כאן, אלא... רגע, אני פותח את זה. כאן. אוקיי, רגע, הגזמתי, הנה, כאן. אמרתי לכם, אתם פותחים פרויקט חדש, גיטלאב אוטומטית נותנת לכם את הדף הזה. זה דף שנותן לכם פה כל מיני פקודות. אז אנחנו הולכים לזה, push to existing folder, כבר יש לנו תיקייה. בסדר? ויש לנו קוד שאנחנו כותבים. הנה, בתיקייה שלנו, בקוד שלנו, אנחנו ניצור איזשהו... קובץ ראשון, יש לנו קוד, יש לנו תיקייה, יש לנו פרויקט, בסדר? אז CD existing folder, CD זאת הפקודה שעליה דיברתי הרגע. עכשיו existing folder זה אומר לך תיקייה שלך, כאילו אם הייתי נגיד פה בכל מקום אחר למחשב שלי, אז הוא אומר לך, תעשה CD לפרויקט שלך, תהיה בתיקייה, כן? חשוב, אנחנו צריכים, בסדר? ככה זה עובד, כן? יש מיקום, מאיפה אנחנו מריצים את הפקודה. אז במקרה שלנו אני צריך ללכת לפרויקט, אני לוחץ טאב, הוא משלים לי, כי אין משהו אחר. כן, אתם רואים? אתם רואים כאן, C נקודה עם users, user, desktop, projects, ואני נמצא בדסקטופ, יש לנו projects, אז אני כותב פרו, הוא לוחץ טאב, זה עניין של ה-command line, בסדר? אז הוא גם משלים לי את זה, בלי הצ'וקצ'יק זה אני לחצי בטעות. לוחץ Enter, התקדמנו, עוד פעם, CD, memory game, כן, זה מה שהוא כותב לך כאן, existing folder, כלומר, existing folder זה לך התיקייה שלך שקיימת כבר, כן, הוא לא יודע מה השם שלה. אתם קוראים לזה memory game, יופי, עשינו את זה, זה בוצע. הלאה, git init, לוקח, עושה Ctrl-C, מדביק, git init. אז הוא כותב לי, initialized empty git repository in, כלומר, git init זו פקודת git שאומרת חייבים להריץ אותה כשאתם במקום הנכון פה בתוך התיקייה שלכם כי זה הולך לפי תיקייה. הוא אומר זה התיקייה שלך? כל התיקייה הזאת מבחינתי היא פרויקט. אם אני כותב git init התחלנו פה, התחלנו. עוד דבר, אפשר לראות את זה גם מעניין, אני יכול לקחת אתכם לאותו מקום, זה היה בפרויקטס, זה היה בממורי גיים. טוב, צריך לעשות קבצים מוסתרים, אנחנו נעשה את זה כי אנחנו מתכנתים, אנחנו צריכים לראות קבצים מוסתרים, אז זה View, Options, אני חושב, אם מישהו רואה את זה שיגיד לי, אולי זה, מה? זה? אוקיי. הנה יופי, אתם רואים, נוספה לי פה תיקיית גיט. בסדר, תעשו את זה גם. מי שיש לו בעיה, תפתחו את הסרטון, תראו כאילו איפה נכנסתי שם ותמצאו את זה. אתם רואים שיש לי פה את הגיט. הגיט הזה, זה כל, אני יכול גם, זה תיקייה, אני יכול לנווט לתוכה, אני נכנס לתוכה, כן. זה נוצר כשכתבתי גיט אינית.
אני לא נוגעים בזה. זה לא נוגעים בזה, זה כאילו, בגלל זה זה גם נסתר, זה, הגיד צריך את זה. זה כל מה שהוא הגדיר, כל מה שהוא, גם כשאנחנו מתחילים לכתוב קוד, הוא לוקח אותו ומשכתב אותו, עושה לעצמו כל מיני דברים, בסדר? זה המקום שהוא עושה. אם אני אמחק את זה, אין גיט כרגע בתיקייה הזאת. המחשב לא יכיר בתיקייה, את הפרויקט הזה ספציפית, אין, כאילו, אם אני אחזור לכאן, אני יכול לעשות גיט אינית שוב. אני אעשה עוד פעם. טוב, חבל שהוא לא אומר לי שכבר יש, אבל... רגע. כן, אז הוא אומר... אתם רואים, כאילו, בפעם הראשונה הוא כתב לי initialized, אז כן, פעם שנייה זה כבר שונה כי כבר יש. אז כן, זה כבר לא initialized. עכשיו, אם אני אמחק אותו, זה יהיה initialized. תראה, אני מראה לכם שזה פשוט זה. זה, הגיט init, זה מה שהוא עושה. אז בסדר, הנה, יצרנו instance, פרויקט חדש, פרויקט גיט. יאללה, חוזרים למדריך שלהם. גיט רמוט, add origin. עכשיו אני אסביר לכם מה זה אוריג'ין. אוריג'ין זה בעצם, אמרתי, כשיש לך פרויקט, אתה צריך שיהיה לך שרת כלשהו. אז גיטלאב עושים לכם את זה, גיטהאב עושים את זה, ביטבקט ועוד עושים את זה, אבל יש לו כתובת כלשהי. זאת הכתובת שלנו, של הפרויקט שהרגע יצרתי. אתם רואים, gitlab.com, נקודה זה, זה היוזר שלי פה, זה היוזר שלי בגיטלאב. memory game, כי אני קראתי לו ככה, זוכרים? כתבתי לו, אז נקודה git, בסדר? זה הרפוזיטורי על השרת. אז אני צריך להגיד למחשב שלי לאיזה שרת הוא מתחבר, אוקיי? אני מעתיק את הפקודה הזאת, מדביק אותה פה, ואיזה יופי. זה קרה. הוא לא עונה לי כלום, עשיתי את זה. חצתי enter. הלאה, ממשיכים. git add all. git add all זה פקודה שאנחנו משתמש בה כל הזמן. תכף נעשה את זה אולי עם הממשק של הכרום, של הוובסטורם. הוובסטורם תכלס עושה את הפקודות האלה מאחורי הקלעים. כל פעם שאתם לוחצים על איזשהו כפתור, הוא מריץ לפקודה הזאת, הוא רק לא אומר לכם, הוא חוסך לכם את הזמן. אבל בואו תכירו את זה. ולפעמים אנחנו גם רוצים ככה לרדת לקומנד ליין, לדעת ככה, יש דברים שאנחנו רוצים לראות. מה כתוב בצ'אט? שירותי ענן הממשק לגיט, כן. כן, סבבה. אוקיי, אז... גיט אד עוד זה אומר, קח את כל הקבצים הקיימים, הנה, אתם רואים שברגע שוספתי את הגיט, אתם רואים שזה בצבע אדום פה? למה זה בצבע אדום? כי הוובסטורם מכיר את הגיט, הוא יודע שיש דבר כזה בעולם גיט, והוא אוטומטית מסמן לך בצבע אדום קבצים שלא הוספת אותם. מה זה שלא הוספת אותם? עשית בהם איזה שינוי ולא שמרת אותם בגיט. תכף שמור, אנחנו נתרגל לזה, אנחנו נתחיל לראות את זה עכשיו בכל מיני צורות. אז add all, זה אומר, כל הקבצים, כל השינויים שעשיתי, תוסיף אותם. כל השינויים, עד השינוי האחרון, תגיד לגיט, תעדכן את כולם, אני רוצה להיות בשורה התחתונה. אז בוא נעשה את זה, נלחץ enter. עכשיו פה הוא תכף יעדכן את זה, זה כבר לא יהיה כחול. שזה כבר לא יהיה אדום, הוא רק צריך להיות מעודכן עם עצמו. או שאני צריך לעשות גם קומיט, אבל תכף זה יקרה. הוא כבר לא יהיה אדום, בסדר? בואו נמשיך. הוא פשוט לא יודע, יכול להיות שהוא לא יודע שהקשתי עם הקומנד ליין. בדרך כלל יודע די מהר, אבל... אז יכול להיות שצריך את הפקודה הבאה, בסדר? אבל add all זה כבר הוסיף, זה הוסיף את כולם. כלומר, את כל השינויים, וזה השינוי שלנו. זה השינוי שלנו מהפרויקט הרק שלנו. יש לנו קובץ חדש עם קצת טקסט, זה השינוי. זה שינוי. בואו נמשיך. git commit minus m initial commit. אז אני שוב מדביק את זה, העתקתי שם, אני מדביק. רגע. זאת פקודה. git commit. commit זה אומר כמו גרסה. בסדר? כל פעם עשינו שינוי commit. שינוי commit. הכל יהיה מובן תכף, זה גיט זה על הכיפק, גיט זה תענוג. אני עושה מינוס M, אני כותב גיט קומיט, אחרי שעשיתי גיט אד אול, כלומר גיט אד אול, גיט אד אול, גיט אד אול. אני כל פעם עושה שינויים ויכול לעשות להם גיט אד. נגיד, עשיתי פה עוד קשקושים, גיט אד. הנה, גיט ש... תוסיף גם את זה. עוד קשקושים, כל פעם עושה גיט אול, גיט אד. אבל זה עדיין לא נשמר כגרסה, כשאני עושה גיט קומיט זה נשמר כגרסה, אז בואו נכתוב את זה. git commit minus m, אני נותן לעצמי, m זה מסר, message, אני נותן לעצמי שם לשינוי שלי, אז אני אכתוב, הם קראו לזה פה, אתם רואים initial commit, זה שם חופשי, אתה יכול לקרוא לזה איך שאתה רוצה, אני אקרא לזה first commit, לא יודע, בסדר? בסדר, אוקיי, אני נוחץ enter, זה קרה, אז הוא גם הודיע לי מה קרה, הוא יצר את הקובץ הזה, כי הוא מבחינתו, אני אסביר מה קרה כאן,
מבחינתו האידאה, שזה הקובץ של הדפדפן וובסטורם, הוא לא יודע שזה לא קוד. הוא רואה פה, הוא מסתכל על הפרויקט, הוא אומר, יש לי כאן תיקייה, אני מוסיף אותה. אנחנו, כרגע, יש דרך להגיד לו, תחריג את התיקייה המסוימת, באמצעות גיט יגנור, טוב, אני אגיד לכם את זה, זה לא... מה שעושים זה עושים ככה, יוצרים קובץ בשם גיט יגנור, אין פה מה, זה פשוט לזכור, שיש קובץ שקוראים לו, אתם רואים שהוא כבר עומד לי, אומר לי, add file to git, כן? אני אגיד לו אפילו remember, add, תוסיף את זה אוטומטית, ה-add הזה זה כמו לעשות git add all, הוא עשה את זה עכשיו אוטומטית. גיט יגנור, אתה, זה פשוט קובץ, שאתה נותן את השמות, של הקבצים שאתה רוצה שהוא לא יעדכן אותם. אז אני סתם, אני נותן את זה והוא לא יעדכן אותם. בוא נראה את זה, בוא נראה את זה קורה. אני, תראו מה אני אעשה. אני אהיה קצת אגרסיבי, לא עושים מה שאני עושה עכשיו. אל תעשו את זה, ואנחנו פה לומדים, אנחנו ממש ב... אני מוחק את כל הגיט. לא קרה, לא היה לי גיט כאן על הפרויקט הזה. הכל חדש, הכל מההתחלה. אם אני עכשיו אעשה, כן, אין לי כאן גיט. אבל עכשיו, עכשיו אני אעשה את הגיט אד עם הגיט יגנור, ואז הוא לא יוסיף לי את האידאה, את אלה. רואים, אידאה. זה כל הקבצים ששייכים לדפדפן, לוובסטורם, אני לא רוצה שהם יעלו לי לפרויקט, הם לא חלק מהקוד באמת, לא, רק הדבר הזה, אינדקס HTML, מקרה הזה זה חלק מהקוד, וכל אלה אני לא רוצה אותם, אז בואו נעשה, כל מה שעשינו, אני עושה למעלה, היה לנו את CD ממורגים, אנחנו כבר בתוך, git init, enter, הלאה, מה עוד היה לנו שם? remote add, כן, צריכים להגיד לו בכלל מי השרת שלו, מי הענן, לאן אתה מחובר, מי אבא שלך, וחץ enter, קרה גם. אם אני אעשה עוד פעם, אני לא אוכל. פטל, שגיאה, remote origin already exist. רואים? אני לא אוכל פעם שנייה. פעם ראשונה שעשיתי הוא הסכים, כי לא היה. כבר יש, אני כבר מחובר לשרת, אני מחובר לגיטלאב, מה אתה נותן לי? אני לא יכול לחבר לשתיים, תחליט. לכל אחד יש פרויקט אחד. טוב, הלאה, מה עוד עשינו כאן? git add all. טוב, אני אכתוב את זה. git add all, נקודה זה ה-all, git add all, enter, ו-git commit. איפה commit שאנחנו נמצא אותו? הנה הוא. בסדר? עכשיו אתם רואים שהוא לא הוסיף, זוכרים שלפני כן, הנה זה עדיין פה, אתם רואים שפה כשעשיתי git commit, הוא הוסיף לי את האידאה האלה, המרגיזים האלה, אני לא רוצה אותם, אני לא רוצה לראות אותם בענן, אני לא רוצה לשמור אותם, זה לא מעניין אותי, הוובסטורם שעשה את העבודה שלו. אז הנה, הוספנו את הגיט יגנור, ועכשיו יש לי כאן רק את הגיט יגנור עצמו, את קובץ, זה סבבה, אני רוצה שהוא יעלה את הקובץ הזה, ואת האינדקס HTML. אז מה שעשיתי כאן זה את ה-first commit, זה גרסה. עכשיו אני רוצה לשלוח את זה לשרת. הפקודה היא, אנחנו תכף נראה את זה בממשק, איך עושים את זה, יהיה לכם יותר קל לעשות את זה דרך הממשק של וובסטורם, אבל חשוב שתבינו את זה, זה רק כמה פקודות והכל עובד. כשמגיעים למקומות, כשעושים טעויות ומתחילים להסתבך שם, יש כל מיני דברים שכבר צריך לדעת יותר, אבל אנחנו הולכים להשתמש בגיט בשלב הראשון בצורה פשוטה, לתעד את הקוד שלנו, אנחנו לא הולכים לעשות קונפליקטים, אנחנו לא הולכים לערוך שתי אנשים את אותו קובץ, אז אנחנו הולכים להשתמש בזה בצורה פשוטה כדי לעבוד ביחד, אנחנו כן נעבוד ביחד על פרויקט אחד, כולנו נעבוד ביחד על פרויקט אחד. אבל בסדר, אנחנו, אז בשלב, ברמה הזאת, בלי להיכנס לקונפליקטים, ולא עוד דברים שיש, יש כל מיני תסביכים בגיט, אפשר להשקיע הרבה, להיכנס לעומק של גיט. אנחנו לא נגיע לשם, אנחנו נשתמש ב... הנה ההפסקה שלנו. שומעים את זה? זה עבד. אוקיי. אתם שמעתם את זה, נכון? זה היה, יש לנו share screen, share sound, אני חושב. רמז קצר, מה שנקרא, רמז קצר. כן, אז זה, אוקיי, אני אסיים אחרי הקטע הזה. אז אנחנו לא ניכנס לכל הדברים המסובכים האלה, כי זה באמת, אחרי שמתחילים לעבוד עם זה ברמה הראשונה, אז מטבע הדברים לומדים יותר ויותר, אבל ברמה הראשונה, זהו. git add, git commit, וגיט פוש זה הפקודה האחרונה, לפני ההפסקה. גיט פוש, תכס גיט פוש מספיק. גיט פוש אומר שלח את זה לשרת. הנה, אני הולך לכאן, זה הפרויקט שלי, זה. גיט, כן, זה הפרויקט. אני נכנס אליו, זה מה שיש לי, את הדף הזה. אין פה כלום, אין פה קבצים. אבל ברגע שאני אעשה גיט פוש, יהיה לי שם את הקובץ הזה. לחץ אנטר. יש לי פה בעיה. כן, צריך להגדיר בפעם הראשונה, אוקיי, הם נותנים לך גם את הפקודה הזאת, זה לא בעיה, הנה, פה, תעתיקו את זה. git push minus c origin master. בפעם הראשונה צריך לכתוב origin master. master זה הברנץ', זה כלומר ענף, אנחנו כולנו נעבוד על אותו ענף. שוב, אנחנו ברמה הראשונה, אנחנו לא נכנסים לעומק, אפשר לעשות שלכל אחד יהיה את הענף שלו, וזה, אנחנו כולנו עובדים על אותו ענף, פרויקט פשוט, רק כל מה שאנחנו עושים זה לשתף אחד עם השני את הקוד.
אני לוחץ את זה, ויופי, עכשיו הוא דוחף. הרגע, יש לנו שגיאה, טוב, צריך לעשות אימות. נראה לי, זה פרוג'קט. Not found, זה לא באמת not found, זה פשוט אני לא מורשה. אני צריך להוסיף את עצמי. אנחנו נעשה את זה ואז נצא להפסקה. לא, members. הנה, members. אני אוסיף את עצמי, אני קוראים לי ג'ו. אקסל ג'ו. זה אני. אני מחליט שאני בכיר מאוד, מזמין. עכשיו, אני מורשה להיכנס לפרויקט הזה. עכשיו כולכם תשלחו לי עכשיו, עד סוף ההפסקה, תשלחו לי בצ'אט פה את האימיילים שלכם, או אתם לא רוצים שזה יופיע בסרטון, אז פשוט תשלחו לי את זה בוואטסאפ. אני אעשה לכם את אותה עבודה. אני פשוט יוסיף את כולכם לפרויקט הזה, כי אתם צריכים להיות בפרויקט הזה. אתם תהיו בדיוק כמוני, אחד מה, אתם הולכים להיות מתחילים שכן, שדוחפים קוד לפרויקט הזה, לגיט. אז תשלחו לי את האימיילים שלכם. אחר כך, רגע, אחרי הזה. ועכשיו אני אעשה פוש. וזה קורה. מה שאנחנו רואים כאן, זה הוא מודיע לי שהוא שלח, הוא דחף. הוא דחף הכל. הסיבה שהוא אמר לי כאן, Project Not Found, זה לא באמת שהוא Not Found, זה כי לא הייתי מורשה עם המשתמש שלי. גם את זה אנחנו נצטרך לעשות איתכם בפעם הראשונה. הוא יקפיץ לכם... אוקיי, אנחנו נדבר על זה אחרי הפסקה. אבל בכל מקרה, כרגע אני הייתי מורשה, כי הוספתי את עצמי. אם אנחנו נחזור לפרויקט, כבר פתאום, אופה, יש פה איזה קסם. הנה, יש לי פה שתי קבצים. הקבצים האלה עלו לכאן מהמחשב שלי, והנה הקשקושים אפילו שקשקשתי. זהו, אז זהו לעכשיו. אנחנו נמשיך את זה אחרי הפסקה, ואחרי הפסקה נדבר גם על הממשק. נעשה את אותם דברים דרך, זה יקל עליכם בהתחלה, דרך ה-WebStorm, יש לו פשוט ממשק לזה, טיפה יותר נוח. בואו נפתח פה את ה-TimeBreaker. נו, אוקיי. ומה שרצינו כאן, זאת נגיד 8 דקות. על ההתחלה יהיה את הצפצוף, אז בואו ננתק את זה. איפה זה? זה. לא צריך את זה כרגע. כי השעה אחרי 9, אז הוא יתפצף. למרות שהשעה כבר 10 בטח, אז... לא, שעה 9. שעה 9, אז הוא יתפצף. זהו, עכשיו לא יתפצף, אנחנו חוזרים לכאן. מרפרשים. ויוצאים להפסקה. יאללה, ביי. See you later. מה העניינים? טוב, נכון, נגמר ההפסקה, כן. טוב, אז... טוב, בואו נעשה חזרה קצרה. הדבר הראשון שאתם עושים זה להתקין את הגיט. אנחנו צריכים להתקין את הגיט על המחשב שלנו. אנחנו מרפסים את האתר של גיט, איך מורידים אותו, את התוכנה עצמה בגוגל, מורידים אותו, מתקינים אותה. הדיפולטים שם ראינו שהם בסדר בשלב זה בשבילכם. אפשר להתקין, ללחוץ שם next, next, next. ראינו את העניין של ה-environment, זוכרים? שלא יהיה כתוב לכם git not recognized על ידי מערכת ההפעלה, אז אתם צריכים... זה היה נושא של ה-environment. מי שיש לו בעיה עם זה שיחפש בגוגל, אבל אתם יודעים איך מגיעים לזה, כותבים env בסטארט חיפוש של Windows, וזה פותח לכם את המקום הנכון, זה נמצא איפשהו בקונטרול פאנל. אתם ראיתם שם איפה עשיתי, איפה שצריך להוסיף את זה, פשוט צריך להוסיף לו בפאס שם עשיתי, זה סקשן שנקרא פאס, אתם יכולים לראות את זה בסרטון. צריך להוסיף את הלינק לקובץ הפעלה של תוכנת הגיט, דרך הקומנד ליין. זה היה הדבר, עוד דבר שהם צריכים לעשות. מה עוד ראינו? ראינו גיט אינית, ראינו יצירת פרויקט, פשוט מאוד ייצור פרויקט בגיטלאב. ליצור חשבון כמובן, תיצור חשבון בגיטלאב, אנחנו נעבוד עם גיטלאב, סבבה, אבל זה אותו דבר בכולם, רק הממשק שונה. אז ראינו, אתם תיצור חשבון, ראינו איך יוצרים פרויקט, מאוד פשוט, פשוט לוחצים כאן איפשהו פלוס, הנה פה, New Project. ראינו שהם אפילו, הוא נותן לך פקודות, והפקודות הן git init, git remote add, כלומר remote add origin, origin זה בעצם במקרה שלנו למשל, זה... זה, אז כן, אוריג'ין זה גיטלאב משהו סלש memory game, אפשר לראות את זה כאן.
זה האוריג'ין. משמע שאני כרגע מסמן. אבל זה פחות או יותר זה, כן, זה גיטלאב סלש משהו סלש, הם בונים את הפרויקט, איפה זה נמצא בענן? איפה הפרויקט נמצא? מי מנהל את זה? איפה השרת שמנהל את הפרויקט? אחרי זה הייתה לנו פקודה git add all, כלומר תוסיף את כל הקבצים, ראינו את ה-git ignore, git add all, git commit ו-git push. זהו, עכשיו בואו נעשה את כל זה בממשק. אני אפילו לא מכיר את כל החלקים של הממשק, כי אני כותב כל הזמן, לא עובד טוב הזה. המצלמה, אני אראה לכם. אתם רואים איך אני נראה פה? הוא מפחיד. בואו נשניה נטפל בזה. נראה אם נוכל לעשות זה בקלות. אני לא יודע איך לטפל בזה. כאילו פחות שחור משחור. אני צריך שיהיה פחות שחור. אני אתן לו קצת שקיפות. זה שקיפות. זה יכול לעזור אולי. זה לא מכאן, זה משם. כאן אין בעיה. רגע, זה קורה כאן. אתם רואים איזה מקסים זה? אני בטוח שכשיהיה לי מסך ירוק זה יעבוד יותר טוב. יש לי מסך אדום מאחוריי. קצת נוריד פה. פחות מפחיד. זהו. אוקיי, יאללה. טוב, אז לענייננו, אמרתי שנייה לפני כן. התחלנו לדבר על הקומנד ליין, על לראות איך זה עובד איתו. התחלתי להגיד שאני אפילו פחות מכיר אותו, כי אני התחלתי עם הקומנד ליין עוד לפני שהיה את הדברים האלה, ואני מכיר אותו טוב, אבל לא מכיר אפילו את כל הפרטים שלו. אז ככה, זה CSV, VCS, אתם רואים פה למעלה? VCS, Git, יש לכם פה את כל מיני אופציות. אז יש לכם פוש, מכירים פוש? עשינו את זה git push, אז אתם במקום לעשות, לכתוב בקומנד ליין git push, אתם לוחצים פה push, הוא נותן לכם ממשק לעשות את זה. כי הוא, תכף תראו, יפתח לכם חלון, והוא יעשה את זה בשבילכם. מה עוד יש לנו כאן? add. commit ו-add זה ביחד, אתם רואים את ה-v פה שאני מסמן בצד ימין, למעלה, אז זה, בואו נעשה את זה, אני אעשה איזשהו שינוי. יש גם כזה ב-VS Code, לא מכיר, אבל יש. אני לא מכיר אותו מספיק טוב, אבל יש. יש שם, יש לכולם, ברור לי שיש, זה לא שאלה. בלי לבדוק אני אומר שיש. עכשיו תראו, אני נכנס לכאן, אני עושה פה איזשהו שינוי, אני כתוב פה אחד, עשיתי שינוי, כתבתי קוד, עשיתי משהו. עכשיו אני בוובסטורם, אני לא רוצה, אני סוגר פה את הקומנד ליין. די, טוב, חמודי. טוב. אני סוגר פה את הקומנד ליין, אין, אני משתמש רק בממשק. אז אני לוחץ כאן למעלה, למשל. אתם רואים, נפתח לי החלון הזה. החלון הזה אומר לי, זוכרים שעשיתי, בקומנד ליין כתבתי git commit minus m, פתחתי ציטוט וכתבתי משהו, אז קראתי איזה first commit. אז פה אני כותב את זה. אז זה לא יהיה first commit, זה יהיה commit המספר 2. ככה. עכשיו, מה נותנים פה בדרך כלל? נותנים פה שם משמעותי כלשהו, למשל, add, הוספת קובץ, אז אתה כותב, או עשית איזשהו שינוי, או הוספת איזו תכונה, תכתוב משהו הגיוני, זה בשבילך, הקומיט הזה, הקומיט מסאג'. למשל, במקרה הזה, אני לא עשיתי משהו כל כך חשוב, אבל הוספתי add 1111111, 2, סתם, אני כאילו מנסה לכתוב כאילו מה עשיתי פה, כאילו איזה פיצ'ר פיתחתי, למה אני דוחף את הקוד הזה, to index file, שיהיה, לא חשוב. כן, זה לא... במקרה, אתם תכתבו משהו, תשתדלו, זה בשבילכם, אם אתם עובדים בצוות גם, זה חשוב, עוזר לאנשים להבין מה קרה פה, מה עשינו בשלב הזה, למה יש את הקומית הזאת. טוב, עכשיו אתם רואים פה שיש פה, הוא מסמן לי את שתי אלה, הוא גם מסמן לי את השינויים, לוחץ פה, זה עבודה רצינית שהם עשו, ממש רצינית, אל תתתם, תתרגלו אליה, גם אם עכשיו הרבה מזה נראה לכם... בלגן. יש לי שתי מסכים, אני יכול לראות אתכם. למרות שאף אחד פה לא זה. לא בווידאו. טוב, אז אתם רואים מה הוא עושה כאן? אתם רואים את הירוק הזה פה? מדהים, כאילו. הוא מראה לך שזה ההבדל בין הקומית הקודם שעשיתי כבר פוש, כן? לבין הקומית החדש. זה הקוד שהוספתי.
זה עוזר חבל הזמן. ותראו איזה ויזואלי זה. אתם רואים, הוא עושה לכם פה קו ירוק כזה שהתפתח. גם אם נמחק, הוא מראה לך קו אפור או משהו, פשוט ממש זה. עכשיו, תחשבו שאתם בעצמכם אפילו, אם אתם לא עובדים בצוות, אתם עובדים לבד אפילו. ואתם עשיתם משהו אתמול, אתם יכולים לעבור על מה עשיתם, אתם רואים בדיוק מה עשיתם. כל שינוי הכי קטן. ואם נגיד האפליקציה שלכם, האתר שלכם, הבלוג שלכם, מה שפיתחתם, הוא מתנהג טיפה שונה. מאוד קל לעקוב עכשיו, לראות מה עשית בדיוק, ולדעת, זה המקור להבדל. בסדר? וגם אנחנו נראה את השינויים אחד שמישהו אחר עשה שינויים לקוד שלך, אתה רואה מה הוא עשה וכולי, אתם רואים איזה מדהים זה. אבל זה החלק הוויזואלי של הגיט, כן? הגיט עושה את זה גם ככה לעצמו, אבל פה מה שהוא עושה זה לוקחת את זה ולהראות לך את זה. בסדר, זה מה שהוויבסטורם עושה פה, יש עוד תוכנות שעושות את זה, יש כל מיני, יש סורסטרי, יש כל מיני שעושות את זה. לנו יש את הוויבסטורם, זה מספיק טוב, כי זה מעולה, הוא עושה את העבודה הזאת מעולה, עושה גם את העבודה הזאת מעולה. למי שלא יכול כבר להתקין ובסטורם, אז שוב, ניסיתם למחוק ולמחוק כולל, כשאתה מוחק הוא שואל אותך אם למחוק גם את ההגדרות שלו, תעשו כן, ואז ננסות להתקין עוד פעם, אני חושב שהוא נותן לך עוד 30 יום. אם לא, אז שוב, אני שלחתי לכם, תנסו לקבל חשבון סטודנט, אתם תקבלו. לא נראה לי שחייבים להיות סטודנט באוניברסיטה בשביל זה. יש להם עניין שתיכנסו לזה, אתם רק צריכים לשלוח להם איזה, לדעתי הם יתנו לכם. תבואו כקבוצה, מי זה אפשר אחרי עשרה והתקנה? מה? מי זה אפשר אחרי עשרה והתקנה? כן, זה אפשר לך, מצוין, לעוד 30 יום, כן. לדעתי זה, כי תעבדו בוויבסטורם, זה עולם אחר. טוב, אז בסדר, זה היה גיט, ועכשיו אני עוד לא סיימתי, כן? אני לחצתי, הוספתי זה, עברתי כאן על השינויים, אני עושה קומיט, לחצתי קומיט, רגע, פתח לי עוד חלון, לא, סליחה, הוא עשה קומיט. זה כמו שעשיתי גיט קומיט, כאילו כתבתי, יש לך בקומנד ליין, גיט קומיט מינוס M עם איזה מסר, זהו. אבל אני רוצה גם לשלוח, אז VCS, גיט, פוש. הוא מראה לך פה איזה קבצים אפילו הוא הולך לשלוח, מה קרה, מה השתנה, מאסטר, זה הברנד שלנו. בשלב ראשון תתעלמו מרוב הדברים האלה, זה בסדר, אם יש לכם too much, אבל אנחנו מתעסקים, כאילו, אם אתם תעשו שינוי, אנחנו כולנו על הברנד מאסטר, וכולנו עובדים באותו לייבל, ואנחנו שומרים את זה פשוט. אתם תעשו שינוי, תעשו קומיט ופוש, זה ישלח, כן, לא צריך להיכנס יותר מזה. בדיוק כמו שנפתח לי כאן, אני לוחץ פוש, לא עושה שום דבר. גם עם הקומיט שעשיתי, לחצתי קומיט, לא עשיתי כלום, לחצתי אישור. גם אתם תעשו את זה בשלב ראשון, לאט לאט אתם תתרגלו, תבינו, תראו עוד פרט ועוד פרט, תשלימו לכם את התמונה, ותסחו בזה, ותשתמשו בזה בקלות. בסדר, אני עושה פוש, וזהו, זה שולח לשרת, תכף הוא יקפיץ לי כאן לזה הודעה. רגע, נעיף את זה שלא יפריע. הנה, הוא כתב לי, אתם רואים פושט, אתם לא רואים את זה בצד שמאל למטה. פושט אחד, קיצור, הוויבסטורם אפילו הודיע לי שזה קרה. אם אני אחזור לשרת שלי, וירפרש, או ייכנס לכאן, טוב, זה כבר, אוקיי. טוב, בסדר, אני אכנס לכאן, נראה את השינוי, כי זה כבר עודכן, הנה הוא, זה האחד שעשיתי. ופה למעלה, אם אנחנו נחזור לפרויקט, אתם רואים שיש לי פה קומיטס, אז אתם רואים שתי קומיטים. הנה, אני לוחץ עליהם. אתם רואים, הראשון היה פירסט קומיט, השני היה, הנה זה הקומיט השני. בסדר, כבר אנחנו מתחילים לראות פה, ראינו כבר כמה דברים, אז שוב חזרה. הקומנד ליין הסיפור הזה כבר עשינו חזרה, אנחנו עושים בעצם איך זה נראה מהצד של ווייבסטורם. אני עושה איזשהו שינוי. בואו נדבר על זה רגע בגדול, שקבלו תמונה. אני, עכשיו אנחנו עושים פרויקט ביחד. אני המנהל של הצוות, ואני מחלק את העבודה. ואנחנו עובדים עם גיט. נו, פתח את זה. תודה. הפרויקט שלנו זה תרגיל פרויקט באמצעות CSS, JavaScript ו-HTML, כתבו משחק זיכרון. אני מחלק את העבודה. משימה מספר 1 תהיה, ואחד מכם יעשה אותה, תכף אנחנו תגידו כל אחד מה הוא רוצה לעשות. תעיף את הירוק הזה. רגע. בלי ירוק. נו. או. הלו. הלו. תודה. ללא. נהדר. אחד. רגע, אני צריך לעשות גם כנראה ככה. יופי. וכך, עכשיו אנחנו בסדר. אחד. אני אומר שהמשימה הראשונה היא לעמד את הדף HTML. כלומר, לא לעצב אותו, את המשחק זיכרון שלנו, אלא ליצור, לבנות ב-HTML ו-CSS בלוקים. כן? תיצרו דף. שמציג, נגיד שאנחנו נעשה משחק זיכרון עם
20 קוביות, אז תעשו 4 על 5, אז לבנות דף, לעשות איזושהי מסגרת, איזשהו קונטיינר, רוב העבודה פה זה יהיה HTML, CSS, ו-CSS ברמת העימוד, לא ברמת העיצוב, לא לעגל פינות ולשים רקע יפה וכל מיני דברים כאלה, פשוט לעמד נכון עם גריד, פלקס, שום מה שאתם רוצים, אני מציע פה, לדעתי פלקס מצוין בשביל משחק זיכרון, מי שעשה את המשימה הזאת, שזכור מה שאני אומר, תנסה פלקס מצוין בשביל משחק זיכרון. אז אני כותב עימוד. זה משימה שאחד מאיתנו יעשה. שתיים, חוץ מזה מה צריך לעשות, אז בואו נגיד שאחרי שיש לנו עימוד, מישהו צריך לעשות עיצוב, CSS יותר עיצוב, אני אקרא לזה עיצוב. כאן נקרא לזה נגיד HTML, CSS עימוד, וזה יהיה HTML, CSS עיצוב. עושה לי טובה, תעוף לשם, תודה. אני צריך להתחיל במילה בעברית בשביל שהוא לא ישגע אותי. איזה קסם. HTML פלוס CSS. יש לי אפשר, הוא יבוא רגע, אל תיבעלו. כנראה יבוא בהמשך. אז זה היה עיצוב, היה לנו עימוד ועיצוב. מה עוד אנחנו צריכים? אנחנו צריכים מישהו מישהו צריך להביא את הקלפים, לתכנן את ה... זה לא ממש תכנות, אבל בואו נעשה את הפרויקט הזה ביחד. והוא כן יחבר אותם. אחרי שהוא יקבל, בואו נגיד, הבן אדם השלישי יקבל כבר עיצוב. כלומר, הקלפים כאילו יהיו מוצבים, אבל לא יהיה בהם תמונות, לא יהיה בהם תוכן. רק יהיו, כן, יהיה לנו משחק זיכרון. הוא צריך לעשות, לקחת תמונות, להביא אותם שיהיו בגודל הנכון. זה גם קצת CSS, כן? להביא לי, לא יודע, אם זה 20 יחידות, אז 10 תמונות כלשהם, לשכפל אותם. הוא יפתח בעצם, מי שעשה את העבודה הזאת, יפתח תיקיית images, ישים שם 10 תמונות, תקרא להם תמונה 1, 2, 3, לפי הסדר, כדי שבו נהיה מסודרים. תקרא להם 1 עד 10. וכשאתה מעלה את זה לגיט, אתה מעלה לגיט, כן? ברגע שאתה מעלה תמונה, עולה לגיט כמו קוד, כמו קובץ. אם אני אשים פה תמונה, פה, שמנו תמונה, אתם יודעים, עושים תמונה פשוט בפרויקט, אני אעשה git add, git add all, git commit, זה יעלה לשרת גם, וכל מי שיעשה אחרי זה, כל מי שיוריד את זה, יראה את זה, את התמונה הזאת. בסדר? תמונות גם עולות לגיט. אז נגיד, אז מה צריך? צריך מישהו שיעשה, ידאג לנו לכל העניין של התמונות, וגם יחבר אותם. אז נגיד, תמונות המשחק. עכשיו אנחנו מגיעים לג'אבסקריפט נגיד, אז בואו נחלק גם את זה, אבל זה בעיה לחלק, כי כאילו קשה לעבוד על זה במקביל, צריך שכל אחד יבוא, בטח בקוד ג'אבסקריפט, כאילו צריך שזה בא אחד אחרי השני, אבל נחלק את זה למשימות כאלה. הבחור הראשון ידאג, הבחור מספר 4 ידאג לחלק של הרנדום. משימה מאוד פשוטה, משימה שלך, היא לכתוב קוד JavaScript שמקבל 10 תמונות ומחזיר מערך של 20, של רשימה של 20 שבהם מעורבבות 10 תמונות כפול 2. כן, אתם מבינים מה הוא מקבל? הוא מקבל רשימה של 10 תמונות, יש לך פעמיים כל תמונה כי זה משחק זיכרון, אז יש לך 20 תמונות. עכשיו אני לא רוצה לקבל אותם לפי הסדר, אתה מערבב אותם. איך אתה עושה את זה? תעשה רנדום, תעשה לולה עם רנדום, עשינו רנדום, בסדר? אתם יודעים לעשות את זה. אז סקריפט, תכתוב את זה בקובץ, מי שעושה את זה, יעשה את זה בקובץ JavaScript נפרד, בסדר? ויעלה את זה לגיט, קובץ נפרד, אחרי זה אנחנו נחבר הכל ביחד. אנחנו עושים פה פרויקט ביחד באמצעות גיט, כמה אנשים. סקריפט שמערבב את הקלפים, בסופו של דבר רק תחזיר מערך עם מספרים מ-1 עד 10, כל מספר מופיע פעמיים, כן? 1, 1, 2, 2, 3, 3, כל מספר מופיע פעמיים, תערבב אותם. זה המשימה שלו. אחר כך יש לנו מישהו שצריך לדאוג לזה שכשלוחצים על, עם המקש, עם האכבר, על, על, הרי הבחור הראשון, העימוד, בנה לנו, מלבנים. אז אני רוצה שמישהו לוחץ על המלבן, זה מציג את התמונה. מי שיעשה את זה, לא להיכנס לקטע של הרנדום, אתה מנותק מהרנדום, אתה רק דואג שלוחצים, וזה מראה, כלומר, אתה מחלק את התמונות, כאילו כבר הביאו לך רנדום, אתה מקבל, כאילו כבר קיבלת מערך כזה, תכתוב אותו ידנית,
בסדר? לא, לא יכול להיות שלוש פעמים אחד, כי זה כאילו כל קלף מופיע פעמיים. בואו נעשה את זה אפילו שיהיה לכם טיפה יותר מובן. טיפה, אם מישהו לא מבין מה נתכוון, אז הכוונה היא כזאת. יש לך מערך? אוי, אין לי עברית. בסדר? בסדר, וכולי. ננסה עוד אחד, שבור מה אני כותב כאן. בוא נעיף את זה, רגע. יופי, ואז יהיה פה כאילו נגיד 5, 7, 3, ונגיד שזה יהיה גם 2, כן, אתם מבינים מה הכוונה? ככה כל ה-20 תמונות מעורבבות, זה מה שאתה מקבל. ואני רוצה שאתה קיבלת את זה, ואתה... תשים לעצמך בהתחלה שתי... תמצא, בקיצור, המטרה זה שכשאתה לוחץ, שהיוזר לוחץ, on click, על הריבועים, אתה מציג את התמונה. תעשה את זה באמצעות background URL, או באמצעות hide ו-show, כן? display non, display block. יש לך שם תמונה ב-display block, ב-display non, ברגע שלוחץ, אתה עושה אותה ב-display non, ולוחץ על התמונה, אז עוד פעם. בסדר? תעשה את המנגנון הזה, זה כל המשימה. משימה של המנגנון, של להסתיר, יש לך מלבן, ב-CSA, ב-HTML, יש לך מלבן, div, לוחצים עליו, אתה מציג במקומו תמונה, במיידי, אפילו תעשה את זה עם תמונה כלשהי, לא אכפת, תעשה את המנגנון הזה. לוחצים על התמונה, חוזר כאילו, כאילו מישהו הופך את הקלף. בסדר, זאת המשימה. משימה הבאה, טוב, בואו נעצור כאן. בסדר, זה עד, אני רוצה שמי שלא, יש פה 5, אבל נראה לי, יכול להיות שתעשו את זה בזוגות, דברו אחד עם השני, אתם תתייעצו, כי יכול להיות שכאילו מישהו, אני רוצה שתגיעו למצב שזה עובד, כאילו תעזרו אחד לשני. ושוב, ברגע שאתה, נגיד, הבחור של העימוד, גם אם עשית חצי עבודה, ומישהו יכול להמשיך אותך, אתה שומר את זה, דוחף, להגיד, ומישהו אחר מוריד את זה, ויכול להמשיך מאיפה שפסקת, כן? אז תקדמו אחד לשני כל הזמן. אתם יכולים להגיד, מי שיכול להמשיך אותי וכולי, תנסו להגיע למצב שתוך שבוע, או תוך עד יום חמישי, מסיימים את המשימות האלה. ותוך כדי זה, אתם גם תראו איך הגיט עובד. תראו, זה אין כמו, אין ללמוד כמו לראות את זה, כן? להשתמש ולהבין את ה... איך אנחנו עושים את זה. אוקיי, זה בגדול. אני לא אכנס למי יעשה את זה, או שכן, מי שרוצה כבר עכשיו להגיד, אבל בואו עכשיו, מי לוקח? בואו, יש לנו 5 דברים פה. בואו נסגור את זה עכשיו. כל אחד לוקח משימה. פתחו מיקרופונים, תגידו מי לוקח מה. אנחנו ממתינים. קדימה, חבר'ה, להתנדב. כל אחד עושה פה משימה. מי עושה את ה-CSS? מי עושה את העימוד? מי יושב בבית ועושה עימוד CSS-HTML? חבר'ה, פתחו את המיקרופונים ותתנדבו. עימוד, כן, יאללה, עימוד, עוד מישהו. קובי עושה את העימוד. מי עושה את האחר זה את העיצוב? שתיים, ליד, הלאה, תמונות. כאלה, חבר'ה, אנחנו רוצים שזה יקרה, אנחנו רוצים שתראו איך גיט עובד, זה עניין קבוצתי. חבר'ה, אני רוצה שתראו קוד של מישהו אחר, תראו שזה זה. יאללה, תמונת משחק, מי מטפל בעניין הזה? זה גם להכניס את זה ל-HTML וה-CSS. כלומר, להוסיף את זה לגיט למעשה, כן? אתה לוקח תמונות ואתה מוסיף אותן לפרויקט דרך הגיט. אנחנו מתרגלים פה את העבודה עם הגיט. חבר'ה, מי יוצא לנו משחק? אני אשתדל עם התמונות. אתה עם התמונות, ומי עושה לנו את הרנדום? אני אעשה את הרנדום. נהדר, ויש לנו את הקליק. מי רוצה להתעסק עם זה? יש מישהו? איפה היה? אני יכול לעשות את זה. אתה יכול? מי זה? עודד. אני אנסה. בסדר, תקשיבו. דברו אחד עם השני. דברו איתי. בסדר? אנחנו פה כדי... אנחנו נעשה את זה. זה לא שאלה, כן? אף אחד פה לא יתקע. תחליף, תמשיכו אחד את השני, זה יקרה. יופי, נהדר. עכשיו, איך זה הולך להיראות? אתם תשלחו לי את האימיילים שלכם, כדי שאני אוסיף אתכם לפרויקט. המשימה הראשונה שלכם זה להתקין את הגיט, את התוכנה, ולהתחבר לפרויקט, כן?
שוב, תשאלו שאלות בקבוצה, נעזור לכם, צריך לעשות את זה, בסדר? צריך לעבור את זה, צריך להתחבר לגיט, צריך להצליח לעשות את זה, את השלב הראשוני להיות מאחוריו. ואז ככה, איך זה עובד? הבחור הזה של העימוד יוצר קובץ HTML וקובץ CSS, כותב אותו, אתה מתעלם מכל השאר, לא אכפת לך מה אחרים עושים. אתה יודע מה המשימה שלך. כל אחד פה שיעשה לעצמו קובץ, נפרד. למה? כדי שלא תכתבו על אותו קובץ. אם מישהו נותן למישהו אחר להמשיך אותו, אז הוא אומר לו, כך תעבוד על הקובץ הזה והזה, אני לא נוגע בו. אני רוצה שלא תעבדו על אותם קבצים, כדי שלא יהיה לכם מה שנקרא קונפליקטים, שתי אנשים שעובדו על אותו קובץ. אנחנו כרגע עובדים את זה בצורה פשוטה, אנחנו מתרגלים להגיד בצורה פשוטה. כל אחד אחרי על קובץ אחד. אפשר להעביר אחד לשני, זה נחמד, זה מעולה שאחד יראה קובץ שמישהו אחר כתב, אחד יראה קוד שמישהו אחר כתב, זה מה שאני רוצה, חלק מה שאנחנו רוצים לראות. זה ממש מלמד, זה ממש עוזר, זה ממש לחשוב ביחד, כן? לפתור בעיות ביחד. איך אנחנו רוצים לעשות את זה? איך עושים את המשחק זיכרון הזה? כמובן גם אני כאן, אבל אני רוצה שאתם, זה מאוד עוזר ללמוד. ולהכיר את הגיט, כמובן. אז בסדר, אז הבחור הזה יוצר קובץ HTML, CSS, עושה את המבנה. הבחור הזה, הוא חייב לבוא אחריו תכלס, אחרי שהבחור הזה סיים, ומוסיף את העיצוב, יותר ברמת שיראה כמו משחק. זה, אתה לא צריך, ישפי, אתה לא צריך לעבוד בלי קשר לאף אחד. אתה יוצר קובץ, תקיעת קבצי, עושה, כן, תקיעת תמונות וכו', ודוחף את זה לגיט. והחבר, כן, ברגע שאתה דוחף את זה לגיט, כולם יראו את זה. אולי לא אמרתי בעצם, דבר אחד לא אמרתי. דיברנו איך אני דוחף תקיעה לגיט, כאילו לכאורה זה לא קשור לוויבסטורם או משהו כזה. אז איך אני דוחף תקיעה לגיט? אני אעשה חזרה לתהליך, רק יש פקודה אחת שלא אמרתי בכלל, שזה פול. פול זה אומר, מישהו, תביא לי את העדכונים, כאילו אם מישהו אחר עשה איזשהו קובץ חדש, נגיד שאתה הוספת את התמונות, ואתה רוצה, כאילו מישהו אחר יוסיף את התמונות, אז יש פול. פול זה אומר, תוריד את כל השינויים, תביא אותם, תעדכן אותי, תעדכן את המחשב שלי. אז פול זה גיט פול, בסדר? אני אעשה את זה, אתה פותח, לוחצים את זה, לוחצים, כן, בשלב הזה הכל דיפולט, הכל עובד, אנחנו שומרים על זה פשוט. אני לוחץ פול, הוא יגיד לי everything up to date, הכל מעודכן, כי אין באמת מישהו אחר ששלח משהו, אבל זה עדכן. אם היה עכשיו משהו, זה היה מעדכן. כן, אם בסדר, זה הדרך. אז אני אעשה תכף חזרה על התסריט, איך זה נראה. אז בסדר, אז אתה אבל בעצם לא צריך אף אחד, וזה מה שיפה. אנחנו עובדים על אותו פרויקט, וכולם השתמשו בזה. אתה יכול לעשות את העבודה שלך, לדחוף לגיט בזמנך החופשי. סקריפט שמערבב את הקלפים, תיצור קובץ אינדקס, לא אינדקס, תקרא לו random JavaScript, תכתוב את זה. אתה צא מנקודת הנחה שאתה מקבל תמונות, רשימה של תמונות, ואתה צריך לערבב אותם. סקריפט נפרד, אז שוב, אתה יוצר סקריפט, דוחף אותו לגיט, לא מעניין אותך מה האחרים עושים. זה לא מפריע, כולם עובדים ביחד. כמובן כל אחד יכול לעשות פול בכל שלב שהוא, ולראות את כל מה שכל השאר עשו. ואתה, זה הסיפור של הקליקים, את זה אתה מקבל, אתה עושה קליק, הסיפור פה זה הקליקים. אתה יכול להתחיל גם טוב, אתה כאילו עובד על זה. אוקיי, תעשה קובץ JavaScript גר נפרד, קובץ JavaScript נפרד, שהוא, תחשוב שיש לך דיב, כמו שאני תמיד עושה ככה עם ה... תחשוב ככה איזה דיב, ותעשה את האון קליק שלך, כן? ואת כל הסיפור הזה, תגיע למצב שיש לך דיב, תעשה את זה לעצמך. קובץ, קובץ אינדקס אחר, שאנחנו לא נשתמש בו. תגיע למצב שבו אתה עושה קליק, נגיד שים תמונה ודיב, התמונה היא בדיספלי נן, הדיב הוא בדיספלי בלוק, קליק על הדיב, הדיב בדיספלי נן, התמונה בדיספלי בלוק. קליק על התמונה, התמונה בדיספלי נן, הדיב בדיספלי בלוק. בסדר? זה הסקריפט. זה העבודה שלך. ושוב, אתה כותב את זה בסקריפט נפרד, תקרא לזה, לא יודע, play נקודה JavaScript. בסדר? ואתה עובד לבד מכולם. אחרי זה, מה שאנחנו נעשה זה שה-HTML יוסיף את הסקריפטים שלכם. אתם יודעים איך אנחנו עושים את זה, נכון? אנחנו עושים, מביאים סקריפטים. ואז כל הסקריפטים האלה ישפיעו בעצם על
על המשחק שלנו. זה מה שאנחנו נסיים עד לשיעור הבא. יש לכם הרבה עבודה עם להיכנס לגיט, עם להתקין אותו, להפעיל את הפרויקט, לראות שזה יעבוד לכם, וחשוב, חשוב מאוד לעשות את זה, כן? זה משהו שעובדים איתו, זה סטנדרט בתעשייה, כי אי אפשר לעבוד בלי גיט, גם בשבילכם. זה הופך את העבודה שלכם למסודרת, לתם עצמכם, יש לכם פרויקטים קטנים שאתם עושים. תעשו לעצמכם טובה, וכל פרויקט מעניין שאתם עושים לעצמכם, אני עושה את זה, אני עושה לעצמי גיט, ואז אני פותח גיט, ואז גם אם המחשב שלי נשבר, הפרויקט קיים, אם אני מחליף מחשב, הפרויקט קיים, קוראים לי דחוף לאיזה משהו, ואני נמצא אצל סבתא שלי, ויש איזה משהו שלא עובד, אז אני פותח יצאת המחשב, ולא מותקן אצלה בערך כלום, אבל יש לי לפחות את ה... אני יכול, כן? אני יכול להגשת לקוד. הוא נמצא. הוא נמצא אצלי בכל מקום, כן? כי הוא בענן. הוא גם שמור, כמובן, וגם בשביל לעבור על הגרסאות שלי וכולי, על הקוד שלי, לראות מה עשיתי, אם אני אחפש משהו. זה מעולה. זה צריך להתרגל לעבוד עם זה. זה אפילו חובה, כאילו, כבר אי אפשר לעבוד בלי גיט. בתעשייה, אתם חייבים לדעת את זה, אתם חייבים להיכנס לזה, ויאללה, כאילו, פה אנחנו פוסעים לזה ככה בעדינות. עד יום חמישי תתקינו את זה. תגיעו למצב שאתם מתחברים לפרויקט. אפילו תעשו לעצמכם טובה, תיצרו לעצמכם איזשהו פרויקט אחר, כמו שאני עשיתי, כן? שם ה-New Project, תיצרו איזה פרויקט, תראו שזה עובד לכם. זה לשחק עם זה, כדי להתרגל לממשק ולעניינים ולפקודות. אז תתקינו את הגיט. אנחנו צריכים להתחבר לגיט שלך, נכון? או שאתה שולח לנו קישור למייל וזה מסתדר לנו אוטומטית? א', זה מסתדר, ואתם צריכים להתחבר, וזה שאני אסביר, אני אעשה עכשיו מההתחלה לסוף, שוב, חזרה. ואת הכל. מה? כאילו, שלח לנו פשוט את המייל, לא? ואת הסיסמה. שיהיה לנו את זה נגיש. לא בדיוק, כי אתם צריכים ליצור יוזר. אני אסביר עכשיו, אני אעשה את זה מההתחלה לסוף, ואני אסביר את הכל מההתחלה לסוף. ג'ו, אפשר רגע שאלה? כן. לא הבנתי בחמש, שזאת המשימה שאני צריך לעשות, למה זה נראה כמו מערך, אם התכוונת לזה או ש... כן, אמרתי, תצא מנקודת הנחה, כן, אני אמרתי, תצא מנקודת הנחה שאתה מקבל מערך, כי את זה אתה תקבל מהבחור של ארבע. אתה, אז תכתוב לך את זה, כאילו כבר קיבלת את המערך הזה, ו... תנסה להגיע למצב ש... אתה צריך לשייך, טוב, זה... המשימה שלך, יש לנו עוד משימות כאן. מה שצריך לעשות זה לולאה ש... מוסיפה, אני אראה לכם, זה בשיעור הבא אתם תעשו, תגיעו לאן שתגיעו, ואז אנחנו בשיעור הבא נראה מה עשיתם ונסביר איך מתקדמים משם. אבל מה שיקרה בסופו של דבר זה שנגיד יהיה לולאת פור שרצה על המערך הזה שכבר קיבלת, ועבור כל אחד יוצר את דיו באותו מקום שבעימוד שהוא בנה. יש לי את העימוד כבר, אז אני אמחק, נגיד הוא עושה לי ככה, באמת עובדים גם, יש את הבחור של העימוד, הוא עושה עימוד באמת, והוא עושה את זה כאילו מה שנקרא hard code. כלומר, יבש, לא, בלי code, בלי hard code, זה אומר שהוא כתב את זה, כן, בצורה קשה, כאילו הוא כתב דיווים. ואז מגיע הבחור שמוסיף את ה-JavaScript, הוא מוחק את הדיווים, אבל עדיין יש לו את המבנה. את הדיווים הוא יוסיף מחדש באמצעות code. אז יש לנו, תהיה לנו lat4 שרצה על הדף הזה, על האינדקס, על ה-HTML, ובעצם היא רצה על הלולה הזאת, וכל איטרציה, כל ריצה, מוסיפה, כמו שעשינו. טוב, אני אראה לכם את זה, אנחנו לומדים, אנחנו פה גם תוך כדי JavaScript, מוסיפה לדף HTML, הוספנו כבר בצורה אחת, כי עשינו פעם אחת, עשינו נגיד document נקודה משהו, נכון? היה לנו element, יש עוד צורות, ועשינו נקודה inner HTML בעצם, עשינו ככה, אני אזכיר לכם. נכון? ממש ככה עשיתי, כאילו ממש הוספה של זה, וזה בעצם מה שעשיתי פה זה להוסיף, תחשבו שזה יכול להיות כרטיס, קלף, בסדר? זה קלף 3, כן? אז אפשר לעשות את זה ככה, ואפשר בעוד דרך, אבל בואו נתחיל, נגיע לשם, אנחנו נקדם. אפשר גם להשאיר את הדיבים, איך שאתה רוצה, בסדר, כן, אפשר להשאיר את הדיבים, בהחלט להשאיר את ה-20 דיבים hard code, להגיד הדיבים לא משתנים אף פעם, ואני פשוט עם הלולה רץ על כל דיב ועושה און קליק, נגיד לכל דיב תיתנו ID, אימג' 1, אימג' 2, אימג' 3, ואז אתה רץ בלולה ועושה און קליק, מציג איזה תמונה. ופה זה החלק שאתה שם לכל,
אתה לא מתעסק עם הרנדום, מספר 5 לא מתעסק עם הרנדום, אתה צריך לדאוג תכלס שעושים קליק, בסדר? מוצגת תמונה. לא חשוב כרגע איזה תמונה, זה השלב הראשון, עוד לפני ה... מצידי כך תמונה אחת, אתה יודע, עזוב את המערך, לא קיבלת המערך. אתה צריך לעשות דבר כזה. אתה צריך להגיע למצב שלוחצים על הדיב, מוצגת תמונה במקומו. לוחצים עוד פעם, מוצג בחזרה. בסדר? זה מה שאתה צריך לעשות. סבבה. זה המשימה. טוב, אז עכשיו אני מול נעשה חזרה, איך זה ייראה. אז אמרנו, נעשה חזרה כללית. אתם מורידים, מתקינים גיט. גיט אמרנו, זה תוכנה. צריך להתקין אותה על המחשב שלכם. אתם, אם אין לכם את זה ב-environment, כלומר, אתם מקישים ב-command line גיט והוא לא מכיר את זה, אז אתם צריכים לפתור את הבעיה של ה-environment. איך עושים את זה? ראינו, מקסימום דפדפו, מקסימום חפשו, אפשר לעשות את זה, זה החלק המעצבן קצת, אבל אל תתעקו בזה, אל תתעצבנו מזה, אל תתנו לזה לתקוע אתכם ולגרום לכם להרגיש שהכל מסובך. בסדר, עושים את זה, מחפשים איפה הוא מותקן, עושים, פותרים את הבעיה הזאת. מאכילים את Windows ומה שהוא רוצה כדי שהגיט יעבוד. הלאה. אחר כך אנחנו, אם אתם עושים תיקי פרויקט חדש, אז אתם עושים, כמו שעשיתי, עד, כאילו ניו פרויקט. שאלה של חוסר זיכרון, מה רושמים בחיפוש כדי להעלות את הקומנד? CMD. CMD. אני לא שולח לכם את זה כי אין פה הרבה, כאילו להתקין גיט זה לכתוב בגוגל גיט אינסטל. לפתוח את ה-CMD זה לכתוב את ה-CMD. אין לי מה לשלוח לכם יותר מדי קוד, כן? אין, זהו, תזכרו את זה, CMD. בסדר? אם מישהו לא זוכר, א', אתם יכולים לכתוב בגוגל how to open משהו, command line, מישהו זוכר. מי שלא, תשאלו בקבוצה, תשאלו אחד את השני. הדבר השני, אם אתם רוצים להגיע, אם אתם רוצים לפתוח את ה-environment, את המשתנים שם, שאמרתי שזה לא מוכר, צריך להגדיר לו כל הסיפור המעצבן, אז תכתבו env, והוא ישלים לכם את זה, יפתח לכם את זה, אבל גם תחפשו בגוגל, ואולי תלכו בסרטון ותראו איך עשיתי את זה. תחפשו ביוטיוב, מי שיש לו עם זה ממש, מי שלא מסתדר עם זה שידבר איתי, אנחנו נפתור את זה, בסדר? זה קטע מעצבן של Windows בדרך כלל. טוב, אז אתם מתקינים גיט, אתם מוודאים שזה מוכר לכם בקומנד ליין, אתם, בואו נדבר עלינו, אתם לא יוצרים פרויקט, אתם מתחברים לפרויקט שעשיתי, איך אתם עושים את זה? אתם יוצרים יוזר בגיטלאב, פשוט מאוד, נכנסים לאתר גיטלאב, יוצרים יוזר, מתחברים, יוצרים תימים, פותחים חשבון. אחרי שאתם פותחים חשבון, אתם שולחים לי את האימייל שלכם, ואני אזמין אתכם כאן, זה הפרויקט שלי, Memory Game, הפרויקט שלנו. אתם צריכים להיות כמתכנתים, פתחתם חשבון, אתם צריכים להיות מאושרים לעבוד כאן, כן? מחוברים לפרויקט. אחד מהחברים של הפרויקט הזה, אז אני פשוט מאוד אכנס לכאן, Members. אחרי שתפתחו חשבון, אוטומטית אני אמצא אתכם כאן. אתם רואים, יש פה מלא אנשים, נגיד, נכתוב, אלכס, יש מיליון אלכסים בעולם שיש להם זה. כן? כל מיני מתכנתים. בסדר, מוזס, יש מלא מוזסים. אני יכול להוסיף אותו עכשיו לזה, הוא לא יבין מה אני רוצה מהחיים שלו. אבל יש כל מיני אנשים שמתכנתים, אני אמצא אתכם כאן אחרי שאתם תפתחו, ואני אסיף אתכם לכאן, ואני אסיף אתכם כמנהלים, כן, אתם יכולים, תוכלו לעשות הכל, אפילו יותר מדבלופר, תוכלו גם למחוק את הפרויקט, זה, אנחנו לא פה באיזה, אנחנו כולנו מתכנתים, כולנו פה צריכים לעשות עבודה, לדעת לעשות את זה, להפעיל תגיד, לעשות את זה כמו שצריך. לפעמים נותנים היררכיות, כאילו, חלק מהאנשים יכולים רק, בסדר, יש כאילו, אם אתה דבלפר ולא מייניסט, אז למה אתה... אני אעשה עכשיו פה להיכנס, זה נראה כאילו שזה עולה כסף, יש מצב? לא, חינם, חינם. מה זה for free, for 30 days, משהו? לא, משהו אחר for free, בוא נראה מה הם כתבו שם. אתה נכנס שם? טוטוריאל. זה עצמו לא עולה כסף. בסדר? השימוש עצמו לא עולה כסף. טוב, אני... אוקיי, מה עוד אמרנו? אז אתם, אני אוסיף אתכם לפרויקט, הנה הפרויקטים שעשינו פה כבר, אני אוסיף אתכם לפרויקט הזה. אחרי שאני אוסיף אתכם לפרויקט, אתם... צריכים להתחבר אליו. כלומר, ללכת לתיקייה שיצרת... אוקיי, תעשו ככה. שימו לב, שימו לב. קלון... רואים את זה? תעתיקו את זה. שימו לב. אתם כבר תהיו פה. למה אתם תהיו פה? כי אתם, זה יהיה לכם ברשימה. אתם תכנסו לגיטלאב, אתם רואים את הרשימה הזאת שיש לי כאן, גם לכם יהיה את זה. כי אתם תהיו מחובר, אני אחבר אתכם. אז אתם, גם לכם יהיה את הפרויקט הזה. אחרי שאתם נכנסים אליו, קלון. חבר'ה, אנחנו מתרגלים פה לעבוד עם גיט. זה
אנחנו ממש לומדים כאן, הנושא הוא לימוד גיט. לאיך זה עובד, איפה, איך מחברים דברים, בסדר? אז זה בהתחלה הרבה דברים חדשים, הראש מתפוצץ אולי, אבל בואו, אנחנו מתרגלים לזה, בשביל זה אנחנו עושים את זה. מכאן והלאה, כאילו, בשורים הבאים, אתם, אנחנו נעבוד עם גיט, זה יהיה כיף. אז קלון, אתם לוחצים כאן, זה מעתיק לכם את ה-URL לנסי הדבק, אתם רואים למעלה, זה ה-URL של הפרויקט הזה. אתם הולכים למחשב שלכם, כותבים CMD, רגע, הנה הוא, הנה ה-CMD שלי, אתם רואים אותו כאן. עכשיו אני כותב, תראו, אני נמצא b.users/user, אני, בואו נגיד, אני רוצה להיכנס לאיזושהי תיקייה שפתחתי שם, אני רוצה שיהיה לי הפרויקט. לצורך העניין, הנה אני פותח פה איזה, סתם, נגיד שזה המחשב שלכם. אתם פותחים new project, או כל הפרויקטים שלכם. לא יודע, project. projects, זה התיקיית פרויקטים שלכם. אצלי זה כרגע project בתוך projects, לא חשוב. זה התיקייה שלכם כאילו במחשב, כביכול. אני עושה, אני מעתיק אותה, עושה CD, זוכרים? CD. עכשיו אני בתוכה, אתם רואים? חשוב. אני בתוכה. ואז כשאתם בתוכה, אז אמרנו כאן קלון, העתק את זה, להעתיק את זה. תראו מה אני כותב כאן. גיט, קלון, זה הכל. ומדביק את זה. אוקיי? גיט, קלון, ומדביק את זה. זה הכל. Enter. עכשיו תראו מה יקרה. הוא אומר לי, cloning into, כן? הוא העתיק לי את כל, הוריד לי את כל הפרויקט למחשב. תראו את זה. אנחנו חוזרים לכאן. זוכרים שכתבתי, פתחתי פה את הפתיקייה הזאת? הנה הוא, memory game. זה הפרויקט. יש פה את הגיט, יש פה גיט אגנור, יש פה את האינדקס HTML שלנו. אפשר לפתוח אותו, לא לנשמה יותר מדי, אבל סבבה. הנה הוא, כן, זה הקשקוש שכתבתי, בסדר? אז עשינו את זה, עכשיו אני אחזור בעל פה על מה, מה עשיתי פה. שוב, אנחנו... אני אעשה תזכיר כזה. אתם, אחרי שהתקנתם את הגיט, אחרי שפתחתם חשבון בגיטלאב, אחרי שאני הוספתי אתכם, אתם תיכנסו לתוך הפרויקט, תעשו קלון כמו שראיתם, גיט, קלון, והוא פשוט יוריד לכם את כל הפרויקט, הוא יהיה מחובר למחשב שלכם כבר, הוא יהיה עם הגיט, כן, הוא יודע מאיפה הוא הגיע, הוא, זהו, כבר זה מוכן, אתם יכולים לפתוח אותו בוויבסטורם ולהתחיל לעבוד, אוקיי? ותוסיפו כל אחד את, את הקובץ שלו, ואחרי זה אתם זוכרים, אוקיי, אני אמשיך את התסריט, גיט אד אול, אבל אתם כבר עושים את זה עם ה... הראיתי לכם את זה כפקודות, אבל אתם יכולים לעשות את זה מכאן, קומיט, או כאן בצד, אותו דבר, ה-V הזה, זה קומיט, אחרי שעשיתם שינויים, כל מיני שינויים, אחד מכם פתח קובץ JavaScript, שאתה עושה את הרנדום, רנדום, JavaScript, פתחת, זה אתה פתחת אותו, כתבת איזשהו סקריפט, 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 קומיט, אתה כותב כאן, add, רנדום, תכתוב את זה כדי שהחבר'ה האחרים יראו מה עשית, יראו את הקומיט שלך, יראו את זה עם שם יפה, תעשה לעצמך ככה, ככה תציג סטנדרט גבוה, add random JavaScript file. ואז אני לוחץ, כן? מה, כל מה שעשיתי זה, זה לכתוב פה איזושהי הערה, ולוחץ פה למטה, commit. הדיפולט פה עובד לנו בשלב הראשון, כי לא עשינו איזה מסובך. אחרי זה, git push. בסדר, אז היה לנו commit, אין את ה-add, ה-add הוא קורא אוטומטית כשאתה עושה commit, ה-webstorm עושה אוטומטית add all. הדבר השני שאנחנו עושים, הבא שאנחנו עושים זה push, אתם רואים את זה, לא צריך לעשות שום דבר, push. בואו אפילו נראה לכם איך אני פותח את, טוב, אני מתוך חשבון זולה, אז לא חשוב. בסדר, עשיתי פוש, נשלח. אחרי שעתיים באתי, אולי מישהו אחר הוסיף איזה קובץ, אולי מישהו הוסיף לי את התמונות, הוא שלח לי בקבוצת וואטסאפ, הוא אמר לי, כן, כן, הוספתי את התמונות, אתה יכול להתחיל לעבוד איתם. CSV, VCS, Version Code, Code משהו נראה לי, Control, לא זוכר מה הסתיבות את זה, Git, Pull. Pull זה תוריד אליי. אחרים עשו שינויים, תביא לי אותם. בסדר? זהו, בזה סיימנו. פול, אישור, והוא יוריד לכם את מה שאחרים עשו. זה בערך התסריט של העבודה המשותפת, של העבודה עם גיט. כל מקום באמצע שאתם נתקעים. גוגל, חברים בקבוצה, ואפשר לדבר איתי. בואו נגיע למצב שבשיעור הבא, אנחנו עובדים מחובר כולם על אותו פרויקט. בסדר? וכל אחד עשה פה את, ככה, את הפייל שלו, ויש לנו ככה פרויקט בעצם, שמורכב מעבודה של אנשים שונים. אז, נראה אתכם ביום
חמישי. יאללה חבר'ה, אני ממש נהניתי, מקווה שאתם מתרגשים מהגיט. אני מת על הגיט, מה השעה? אפשר לסיים כבר, נכון? כן, בסדר. אני חושב שגיט זה פשוט מדהים, זה כיף, זה פשוט ממש מגניב, כיף, עוזר לראות את הקוד שלך, עוזר לראות, אתה רואה את קוד של אחרים, אתה רואה את צורת העבודה של אחרים, השוואות, זה הופך את הכל לסטנדרט כזה, רציני, כאילו, לא רק כותבים קוד ועפים הלאה, פשוט עוקבים אחרי זה, זה הכל נשמר, הכל תמיד ישמר, כאילו, זה נמצא בענן, מקום מאוד מאוד אמין, כל הפרויקטים שלך, כל הקוד שכתבת, זה מגניב, וחוץ מזה, זה סטנדרט, חייבים לדעת את זה, חייבים לדעת לעבוד עם, לעבוד עם גיט. זה חלק מכלי העבודה של מתכנת. אז יאללה חברים, נראות אתכם יום חמישי, איזה כיף. גיט. אש, תודה יוסף. זה רובי אי נביא, יופי, נהדר, נהדר. יאללה, ביי. ביי, ביי. טוב. זה היה שור כיף, גיט. וואו, זה כיף. גיט זה ענק, זה גדול, זה פשוט עושה את העבודה שלך שווה הרבה יותר. לכו על כל הצעדים שדיברנו עליהם, על כל ההתקנות, כל העניינים. תחברו את עצמכם לגיט, תתחברו לגיט, תראו שאתם יודעים לעבוד עם זה, מצליחים לעבוד עם זה, תפתחו חשבון מצידי לעצמכם, תעשו איזה פרויקט, תעלו אותו, תורידו אותו, תתחילו לשחק עם זה. תתקינו את זה על המחשב כמובן, תתחברו עם החשבון שלכם על המחשב שלכם, לענן, לאותו רפוזיטורי, לאותו אוריג'ין, כן, שזה השרת, שמה הפרויקט שלכם יושב. לא משנה אם אתם עושים את זה בגיט-האב או בגיט-לאב או בביט-בקט, או יש עוד כאלה. קחו אחד מהם, תעשו את זה, ולמדו לעבוד עם גיט. מתחילים. מתחיל לעבוד עם גיט, משחקים. בהמשך אנחנו, אחרי שאתה עובד עם הגיט תקופה מסוימת, אתה מתחיל להיכנס יותר לפרטים. מה זה ברנץ', לא דיברנו על זה היום בכלל. מה עושים כשיש לי שתי מתכנתים, ערכו את אותו קובץ, זה מה שנקרא קונפליקט. ועוד הרבה דברים שאפשר לעשות עם גיט. אבל פה אנחנו מדברים, מה שעשינו עכשיו זה הליבה, הבסיס של הגיט. עשינו את זה ועשינו את זה טוב, ואתם מעכשיו תעבדו עם גיט, זה טוב מאוד, זה אחלה התחלה, זה אחלה דבר, זה אחלה התקדמות. קפצו לבריכת הגיט, ויאללה, שיעור הבא, ממשיך עם ג'אווה סקריפט, אבל עם גיט. See you.